ניכנס לגופם של דברים. מי שעוד לא פתח את המכשיר או לא שומע שיבדוק, ומי שנמצא בלי מכשיר, אז יש אצל עמית ספר. עמית גם יכול להעיד שאני לא רואה פרוטה מהמכשירים האלה, אבל התרומה שהם נותנים ליכולת של הדרכה בשטח עירוני, בוודאי אחר כך שניכנס לעיר העתיקה בשטח עירוני צפוף, היא לא תסולא בפז. עוד נקודה שככה חשוב לי, שתי נקודות אולי להגיד לפני שניכנס לדברים, נעשה את זה אפילו שלוש. נמצא פה חגי, אחד החברים, שסרטון שהוא העלה בתצפית מראש המתומן כאן, שמוזיאון רוקפלר ככה גרם לטריגר כזה שיצר את הסיור הזה. הדבר השני זה שאני אמרתי מראש לעמית שאנחנו את הסיור הזה מגבילים ב-50 איש, ו-50 זה גם אחרי שכבר הלכנו כברת דרך מה-30, ותוך כדי זה שעמית אומר יש נתונים של בלי טיווי, יש אחוזים שנרשמים ולא מגיעים, ועד שההרשמה נעצרה, עד שההרשמה נעצרה, כן, כבר פתאום יש 100 איש רשומים, ועוד אנשים שמתקשרים ומחפשים רשימות תמתנה וכל הדברים, אבל בפועל כל מי שאיתנו ברוך הבא כמובן. וחשוב וצריך להבין ולסגור בסדר שכולנו נצטרך להתחשב בזה, בדברים שקבוצה של 30 איש יכולה לעשות בנחת, שאנחנו ברוך השם הרבה יותר עדיין נעשה אותם, אבל נעשה אותם כמו שקבוצה של 100 איש עושה אותם. ומילה אחרונה בהקשר לדבר הזה, ברוך השם מגוון רחב לכל החברים כאן. אני אשתדל לדבר איכשהו לממד האמצע, יש כאן אנשים שיכולים להיות או שלא יכולים להיות, שהם מה שנקרא מורי דרך לרבים בנושא ירושלים, ויש כאן ברוך השם גם אנשים צעירים יותר ואנשים שמתעניינים בתחום אבל לא עוסקים בזה ביום יום. נשתדל לדבר איכשהו למכנה משותף אמצעי בנושא הזה, להזכיר מה שאני יכול, לדלג בדברים נוספים. כמובן שמי שירצה לבוא ולהחכים אותי אחר כך תוך כדי הליכה, בשמחה רבה. אנחנו יושבים על גבעה שהיום זה אומר ב-85 שנים האחרונות נמצא ויושב עליה מוזיאון רוקפלר. מוזיאון רוקפלר שככה תוך כדי שנכנסנו דיברתי והזכרתי, וכאן המקום עוד פעם אולי להגיד תודה למחלקת הביטחון של רשות העתיקות שאפשרה לנו את הכניסה לרחבה השקטה הזו. מרכז בתוכו באמת את הממצאים הארכיאולוגיים המיוחדים, היפים והמקוריים שיש, כמו גם שהזכרתי ואני אומר את זה שוב, עצם העובדה שמוזיאון שנבנה בצורה המוזיאלית של שנות ה-30, לפני 85 שנה, היום זה כבר עניין ודבר בפני עצמו. מעבר למוזיאון עצמו נמצאים כאן במתחם גם כמשרדי רשות העתיקות הארצית, שעתידה אומנם לעבור מכאן בטווח של השנים הקרובות לקריית המוזיאונים בגבעת רם, אבל ברוך השם שכבר הרבה מאוד שנים מפה, ועובדיה וכולי, באים לפה, יוצאים עכשיו האחרונים ככה שאתם עוד רואים את הרכבים שלהם תכף. המיוחד בגבעה הזו, וזו אולי הסיבה שאנחנו נמצאים ועומדים עליה כאן גם כן עכשיו, שאנחנו בעצם צופים מאחור על חומת העיר העתיקה. החומה הזאת, כמו שהזכרתי בדרך, חומתו של סולימן, המכונה המפואר, חומה בת 500 שנה, אבל על התוואי של החומה הזאת, כמעט במדויק, עמדה החומה של שלהי התקופה המוסלמית הקדומה, סוף המאה ה-11, שנת 1099, אותה חומה שדרגה יפרצו הכוחות הצלבניים בפיקודו של גוטפריד דה בויון, שמנהלים את המצור בשלב הזה כאן מהגבעה הזאת אל תוך העיר העתיקה, ויעשו שם מה שיעשו שם. אבל לפני שניכנס לדבר הזה, אז ככה זה רק מבט, אפשר להזמין מבט, לראות אחורה את ראש החומה, לראות ככה איך שאנחנו עומדים היום, ועל חומתו של סולימן, שוודאי הייתה טובה, ועדיין טובה לאין ערוך מאותה חומה מוסלמית קדומה שנבנית בחופזה יחסית, בסוף בשלהי המאה ה-11, ולראות איך הטופוגרפיה פה, כמו שאומר הרבי, מצפון תיפתח הרע, לא רק שאין ואדי ולכן היה צורך בחפיר, כמו שהזכרנו, אלא בלי הרבה מאמץ ובלי בנייה של סוללות ובלי כל מיני דברים כאלה, אתם נמצאים גבוה מעל העיר, ובוודאי שאם בונים פה איזה משהו קטן בגובה של הבניין הנמוך אפילו, שולטים אל תוך העיר פנימה. אבל למה חשובה לנו הנקודה שכאן, מהאזור הצפון-מזרחי של העיר העתיקה,
פורצים אליה הצלבנים ושוחטים את כולם. היא חשובה לנו בשתי סיבות. א', מסיבה אחת שעוד נגיע אליה בהמשך, וזה שזה אחד הגורמים, לא היחיד, אבל אחד הגורמים שיכריעו את מראהו ואופיו של האזור הצפון-מזרחי של העיר העתיקה בכמעט 1,000 שנים שיבואו אחר כך, עד היום, בסדר? עד יום זה ממש. והסיבה השנייה שאולי חשובה אפילו יותר, זה העובדה שכאן, באזור הזה, הצפון-מזרחי של העיר העתיקה, אזור שכונה גם בית זיתא או בץ עתא או כל מיני שיבושים אחרים של אותו שם, במאה ה-11, ואולי גם קודם לכן קצת, ותכף נדבר על זה, נמצאת שכונת היהודים, החודריה או יהודיה, יש את כמה קצאות של השמות, ובעצם כשפורצים הצלבנים כאן, הם פוגשים ושוחטים קודם כל את היהודים, תושבי ירושלים של אותה התקופה, וכמובן גם את המוסלמים, שיחד עומדים כנגדם על הגנת החומה. אבל לכך אני רוצה להקדים כמה מילות הקדמה קצרות לגבי מיקומו של היישוב היהודי בירושלים בתקופה המוסלמית הקדומה. לא נרד לכל דקי הדקויות, אבל מאז, בסדר? מאז כישלון מרד בר כוכבא והלאה לתוך התקופה הביזנטית, יהודים לא גרים באילה קפיטולינה, אם תרצו ירושלים. יהודים חוזרים לגור בירושלים בצורה מה שנקרא מסודרת וקהילתית רק במאה השביעית, בעשור הרביעי או החמישי יותר נכון של המאה השביעית, אחרי שהעיר נכבשת לראשונה בידי המוסלמים, עומר בן חטאב. והמיקום הראשון של השכונה היהודית על אמצע המאה השביעית הוא באזור שאנחנו מכירים היום בתור מרכז דוידסון, חפירות הכותל הדרומי, חניון גבעתי, מה שבעזרת השם עוד כמה שנים נכיר בשם מרכז קדם, אותו אזור שמדרום להר הבית, ובחפירות שעורכת שם הארכיאולוגית אלת מזר, היא מוצאת שם בית שזוכה לכינוי בית המנורות, והיא מציעה הצעת שחזור שלא ניתן לשלול אותה כל כך בקלות, אם כי תמיד אפשר לחלוק על זה, שזהו בית הכנסת הראשון או המרכזי או הגדול של אותה התיישבות יהודית מתחדשת בירושלים במאה השביעית. מתי? מהנקודה הזאת שאנחנו מדברים על הקצה הדרומי של העיר העתיקה, עובר היישוב היהודי לקצה הצפוני של העיר העתיקה, לשכונה הזאת, מה שהיום אנחנו נקרא הרבה פעמים את השם, כמו שזה נקרא היום בפרוטה, כאן כבר נחלקים הרבה חוקרים של התקופה הזאת, וזה יכול להתפרס על כמעט כל התקופה. החל מחוקרים שמתארכים את זה לסוף המאה השביעית, לאותו הזמן שהעומיים, ופה אני פותח סוגריים קצת למי שצריך להשלים, זה העומיים, שושלת הראשונה או השנייה אם תרצו של השלטון המוסלמי, אבל אותה שושלת שלא שולטת במכה ומדינה וחשוב לה הפיתוח של ירושלים לא מעט מסיבות דתיות, ובונה את אותם ארמונות עומיים במה שאנחנו קוראים היום חפירות הכותל הדרומי, וממילא מפנה משם את היהודים, אז מפנים משם את היהודים, ייתכן שכבר בשלב הזה הם עושים צפון הפנה ומגיעים ומתיישבים פה. יגידו המצמצמים שההתיישבות היהודית כאן לא מתחילה מיד בסוף המאה השביעית, אלא בינתיים הם נעים ונדים בכל מיני מקומות בעיר העתיקה, ואל האזור הצפון-מזרחי הם מגיעים רק במאה ה-11. במאה ה-11, לקראת הכיבוש הצלבני כבר, השכונה היהודית באה ומתמקמת כאן. איפה הם הגיעו? היהודים היו בסך הכל יהודים גם בארץ ישראל, גם בגלויות הקרובות בו באותם שנים. מגיעים מזה, אין לנו עדות ברורה מאיפה הם באים, ואין לנו ספרי עלייה כמו בימי בית שני. מה שברור, דבר, ואני לא אכנס עכשיו לכל הפירוט של התקופה והדברים האלה, זה לא נושא מרכזי שלנו, שבאמת במאה ה-11 השכונה היהודית בירושלים נמצאת כאן באזור הזה, האזור שמצפון מזרח העיר העתיקה ומצפון כמובן להר הבית. השלטון המוסלמי באותה תקופה המוסלמית קדומה איננו שלטון רציף, יש לנו מהפכה אבסית שקורית אחר כך, ירושלים יורדת מה שנקרא ממעמדה ויוקרתה אצל האסלאם ומתחלפים באמצע, אחר כך מגיעים לנו הפטימים שושלת שלטון מצרית מוסלמית שקורה במצרים וכובשת את ארץ ישראל, ואז ממש במאה ה-11 כבר מגיעים הסלג'וקים שבאים מצפון ומצליחים
להזיז אותה בירושלים, מ-1071 עד 1098. 1098 הפתימים מצליחים לכבוש שוב פעם את ירושלים, וב-1096 כבר מתחילים לנו באירופה מסע הצלב הראשון, בסדר? שזה לא מסע צלב אחד, אלא אוסף של מסעות צלב קטנים שאנחנו מכירים אותם מתפילת אב הרחמים, מי שמכיר בשבת, ומכל הסיפור של שריפת הקהילות היהודיות שם, קהילות שום. ואחר כך אבל זה התפתח לאותו מסע צלב שמגיע לכאן ב-1099. אפשר להבין, בלי יותר עם מנדלשינגרד, די להניח שירושלים שעוברת כל כך הרבה תהפוכות וזעזועים במאה ה-11 תוך כדי, ואין כאן שלטון מוסלמי יציב שמה שנקרא וחזק, אלא שלטון מוסלמי שבעצמו נלחם בשלטונות מוסלמיים אחרים ונוספים, ממילא כוח ההכנה שלו וכוח העמידה שלו וכוח יכולת ההתארגנות שלו, וכשבשנה אחת הסלג'וקים הורסים הרי את ירושלים, ב-1098 מתחילים לשקם ולבנות חומה, אפשר להניח שזאת לא החומה הכי טובה בעולם שימצאו הצלבנים כשהם מגיעים לפה. ואכן, אחרי שהוא מבלה כמה שנים בדרך, כמו שהזכרנו, מתחיל בכלל ב-1096, מסע הצלב הצלבני שעושה את כל הדרך אלינו מאירופה מצפון, מגיע לירושלים. לפני כן, בחודש יוני אנחנו נמצאים, חודש יוני של שנת 1099, מגיעים הכוחות הראשונים הצלבניים לנבי סמואל, ורואים משם לראשונה את ירושלים, והם שמחים מאוד שסוף סוף הם מגיעים לחוף מוצם, ומכאן כמובן שהוא יקבל את השם הר השמחה, וגם אחר כך הוא ימשיך להיות משמעותי וחשוב במפה של היישוב או ההתנחלות או הכיבוש או כל מילה אחרת שלא תרצו הצלבני, ויזכה גם כן בהתאם לבינוי שם. ומשם הם באים ומגיעים לירושלים, עניין של כמה ימים להתארגנות. הדבר הראשון שהם מנסים לעשות, לפרוץ את העיר במתקפת בזק, דווקא מהכיוון המערבי, הדרום הערבי, אזור שער יפו, הר ציון. הכוחות הפתימים פה והמקומיים, שכמו שאמרתי, בהגנת העיר משתתפים תושבי העיר כולם, פתימים, חיילים ואזרחים, מוסלמים ויהודים ביחד, וזה די ברור לכולם שזה מלחמה על החיים. בסדר, הצלבנים לא היו חידה ולא אבן, שימם יצא למרחוק. הם מצליחים להדוף את ההתקפה, ואז מי שנכשל ניסיון הכיבוש הצבאי הראשון, מבריקה לצלבנים ההברקה, שהרי הגענו סוף סוף למטרתנו והגענו לארץ הקודש. ובארץ הקודש מלחמות לא נעשות בידי אדם, אלא בידי שמיים. ואם יהושע שפוגש את העיר הראשונה, ג'ריקו, יריחו, כובש אותה לא במתקפות אלא בהקפות וכולי, אז זה מה שהם עושים, ויוצאים לשבע הקפות סביב העיר בהובלת כמובן אנשי הדת ולא הלוחמים, ומשום מה התרגיל הזה לא עובד והחומה לא נופלת, ואז חוזרים עם שופרות, עם חצוצרות, עם כל הכלים המתאימים לפי מה שזה, ואז חוזרים מה שנקרא לתוכנית הצבאית. אבל אז מה שהם עושים אותה לאט, בחוכמה, לא באיזה מתקפת בזק ובזה, מנתחים את השטח, פורסים את הכוחות למצור של כמה ימים מסביב לכל העיר העתיקה, אבל מבינים מהר מאוד שהנקודה המרכזית באזור הנוח לכבוש ממנו, וכמו שאמר כבר הנביא, מצפון תיפתח הרעה, וזה מצפון, וכאן מתפרסים. אם הקבוצה הייתה יותר קטנה היינו יכולים גם לפתוח מפות ולהראות, זה לא שייך בגודל הזה, אבל כאן בחומה הצפונית מתפרסים הכוחות, וכמובן במרכזם הכוח בפיקודו של גוטפריד בויון, שפרוס ממש כמה מטרים לא רבים מצפון לנו. ומכאן מנהלים באמצע חודש יולי שנת 1099, אנחנו בחודש תמוז, אלפים תף תף נון תת, מנהלים, סליחה, דלת אלפים כמובן, תף תף נון תת, מנהלים את הקרב, יום ראשון של ניסיון, של פריצה, שלא מצליח, אבל למחרת ביום השני, 15 ביולי, דלת אלפים, 1099, כף ג' בתמוז, בסדר, לא י' ז', לא קשור לזה, למרות שאנחנו עדיין באזור, וגם בית ראשון ובית שני זה לא היה בדיוק באותו יום, כף ג' בתמוז, דלת אלפים, תף תף נון תת, פורצים הכוחות הצלבניים דרך החומה הצפונית את תוך ירושלים, ומה שהם מתחילים לעשות זה את מה שהם יודעים לעשות אולי הכי טוב, זה שחיטה נוראית. וכאן אולי כן הייתי רוצה לקרוא כמה שורות
של תיאורים של היסטוריונים ואבירים ואחרים שהתלוו שם לסיפור הזה ותיעדו את מה שקורה בעיר. ולמשל האביר ריימון מאגילר, שהוא אחד מהצלבנים שמשתתף במסע ואחר כך הוא כותב על זה, אז הוא כותב: עם נפילת ירושלים ומגדליה ניתן היה לראות מעשי פלא, שימו לב להגדרה, פגנים אחדים נערפו בחסד, אחרים נפגעו מחיצים שנורו ממגדלים, אחרים נטענו למשך זמן רב משנשרפו למוות בלהבות המעקלות, ערימות של ראשים, ידיים ורגליים שמונחות בבתים וברחובות, אבירים ואנשים וסוסים רצו ברחוב הלוך ושוב כשהם דורכים על גופות. מה הראה במקדש שלמה, הוא אומר? אם אספר לכם את האמת לא תאמינו לי. מספיק לומר כי במקדש שלמה אנשים רכבו על סוסים ודם מגיע עד לברכיים ועד למושכות. אכן היה זה מחזה נהדר של דין האלוהים שמקום זה התמלא בדמם של הכופרים שחיללו את קדושתו. העיר מלאה גופות ודם, ואז הוא מציין באמת את מה שנכון. חלק מהכוחות של החיילים והתושבים וכל אלה שככה לא נהרגים על השחיטה מצליחים להימלט אל המצודה, מצודת העיר במגדל דוד, שם נמצא מפקד הכוח הפטימי. הם מצליחים לעמוד במצור במצודה במשך עוד כמה ימים עד שהם מצליחים לחתום על הסכם כניעה שבמסגרתו כאן הם יוצאים ללא כל היהודים שבתוכם, פונים אל הקהילה היהודית הקרובה שזה קהילת יהודי העיר אשקלון, שהם אלה שעוזרים להם גם אחר כך עם הנוספו של פינוי וקבורה מה שאפשר, ומשם הלאה לקהילה במצרים. וזה באמת ככה רק תיאור אחד על הטבח הנוראי הזה. תוך כדי כל הסיפור הזה כמה עשרות מתושבי הקהילה היהודית נמלטים ומסתגרים, כמו שהיהודים עשו באותה תקופה וגם כמו שאנחנו מכירים גם הרבה דורות אחר כך, אל בית הכנסת. בית הכנסת אנחנו יודעים ששמו כינויו היה בית כנסת המערה, אנחנו לא יודעים, אין שום מידע לגבי מיקומו, כל מי שיש לו משהו אחר להגיד זה ספקולציות, זה טוב וזה נחמד, אבל אנחנו כן יודעים שהיהודים מסתגרים בבית הכנסת, וכמו שהם עשו באירופה הם עושים גם פה, הם שורפים את כל אותם עשרות יהודים בבית הכנסת על בית הכנסת וככה הורגים גם אותם. ובעצם בזה מתחילה ממלכת ירושלים הראשונה הצלבנית. גוטפריד דה בויון, בסדר, המנהיג שהוביל את ההתקפה וההתקפה המוצלחת והוביל את כיבוש העיר וכל מה שקשור בזה, מתמנה להיות מלך ירושלים הראשון, אבל תוך כמה חודשים בשנת 1100 הוא נפטר ומת. וכאן המקום להפריך אגדה אחרת שאולי חלקכם מכירים, אגדת הסיפור על גוטפריד דה בויון ורשי. אז אני אספר את האגדה ואני אומר עוד פעם, תשימו לכם בראש כבר עם שני קווים, ואלה שרושמים יותר טוב, אגדה עם שני קווים מתחת שמספרת איך גוטפריד דה בויון לפני שיוצאים למסע הצלב מאירופה הולך לקבל ברכה מרשי, חכם יהודי שהיה אז כבר מה שנקרא באחרית ימיו, ואומר לו רשי, לא רק שאתם לא תצליחו, אתה לא תחזור לפה עם שלושה סוסים. וגוטפריד מבויון הגיע לירושלים, כובש את ירושלים, נהרגים לו אמנם אבירים וכו', אבל לא עד כדי כך, ומתחיל לחזור, והוא חוזר ובדרך מאבד, אבל הוא מגיע מה שנקרא עד העיר עם חמישה אבירים, איפשהו לפני הכניסה בנהר, אחד טובע, בדיוק על האבן, כשנכנסים בשער, הוא מוביל את אבן והורגת את האחרון, ואז הוא מבין שאותו חכם צדק, הוא הולך לחפש ולבקש את סליחתו, ואז באים ואומרים לו שהוא נפטר. אז יכול להיות שזה מבוסס על מקרה אחר, אירוע אחר, בכל מקרה גוטפריד דה בויון ורשי זה לא, והם לא נפגשו. וכאן הם מקימים בעצם את הממלכה הצלבנית. בתקופת הממלכה הצלבנית אין קהילה יהודית בירושלים. מה שקורה עם השנים שהממלכה הצלבנית נמצאת, יש שלושה צבאים שבדיוק כמו שאני אומר, יש אישור לבדידים, יהודים בודדים שהחזיקו במקצוע מאוד ייחודי של מקצוע הצבאים, מקצוע שמצריך א' ידע ומיומנות, לא כל אחד יכול לעשות את העבודה הזאת, דבר שני הוא לא מכובד, בסדר? זה לא האמא היהודיה שרוצה שהבן שלה יהיה צבא, היא לא ברשימה הזאת, ולהם יש אישור להיות, מה גם שטוב,
על הדרך, מה שנקרא, השלטון, דרך הזה שהוא מתנה את זה ומאשר את זה וכולי, גם את המיסים בעצם וכל הרווח מהעניין הזה, ועוד פעם צריך להבין שזה מלאכה ייחודית ולא משהו שנפוץ, ולכן אם אלה צריכים כולם לבוא ולעשות את זה, אז הוא יודע. ואנחנו, זה היה מקובל, בסדר, בכל המקומות למכור, השליט היה לו את, את הזכות למכור את הזיכיון הזה על מקצוע הצביעה למישהו, וככה יש לנו את העדויות גם של רבי בנימין מתודלה שמספר בשנת 1170 על בית הצביעות שקונים אותו היהודים בכל שנה מהמלך, וגם רב פתחיה מרגנסבורג ב-1180, וגם, וזה הכי חשוב, שנת 1267, הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, מחדש היישוב היהודי בירושלים, שכשהוא מגיע לעיר הוא באמת מצריך את אותם שני צבעים, כשהקהילה היהודית הגדולה הקרובה באותו זמן נמצאת בשכם, והוא מחליט לחדש את היישוב ולוקח הרבה כנסת וכל הסיפור הזה שכמובן הוא מאוד מאוד חשוב. אבל מעבר לאותם צבעים אין לנו התיישבות או מגורים נוספים של יהודים, כמובן חס ושלום שלא יתמאו את אותה ממלכת ירושלים הצלבנית, ובטח ובטח לא את ירושלים בירתה. אז זה ככה באמת בסקירה של הזה. המשמעות לימינו מהנושא הזה, שזה אחת הסיבות, העובדה שמכאן פרצו הצלבנים ושכאן התחילה השחיטה הנוראית, שתושבי ירושלים ככה הערבים במהלך השנים החזיקו מהשטח כשטח מקולל, ולכן לא בנו בו ולא התיישבו בו, והיה מאוד מאוד דליל ביחס לחלקים אחרים של העיר העתיקה. זה פלוס, ופה צריך לשים את הסיבות האחרות, שכשבונים המוסלמים, הממלוקים, לפני 800 שנה, כשמתחילים לבנות את הרובע המוסלמי, אז הם בונים אותו על הכותל המערבי ובמקביל לכותל המערבי, ובעצם צמוד וממערב להר הבית, ולא באזור הזה הצפוני. ממילא זה נהיה רחוק. גם לנוצרים, שמאותו כיבוש צלבני עוד יותר מחזקים את שליטתם במוקד הרובע הנוצרי, כנסיית הקבר והכל, האזור הזה הוא רחוק. גם היהודים שמתרכזים סביב אותו בית כנסת שהרמב"ן מחדש באזור הרובע היהודי, זה גם נהיה להם רחוק. אז זו לא רק הקללה, זה גם המרחק, אבל שני הדברים האלה ביחד, הקללה והמרחק, גורמים לזה שהשטחים כאן יישארו ריקים. מה התוצאה מזה שהשטחים יישארו ריקים לפני ב-200 שנה האחרונות? זה נדבר כשנגיע על זה. רק אם ככה כקפיצה להיום, כשעולים באמת לגג ומסתכלים ורואים את אותם שלושה, ארבעה אפילו מגרשי ספורט שנמצאים פה, זה כי כשיש שטח ריק אפשר לבנות מגרש ספורט. מה זה היה לפני שזה היה מגרש ספורט? שדה חיטים. בסדר, אני באופן אישי, ואני לא כזה זקן כמו שרואים, זוכר את הימים שעוד כאן כל הפינה הצפון-מזרחית של העיר העתיקה הייתה שדה חקלאי שגידל חיטה ושעורה. השדה עצמו וגם היום אגודת הספורט שנמצאת פה בסרטון שראינו כולם נקראים בורג' לקלק, שמו של המגדל שנמצא כאן מאחורינו, המגדל הצפון-מזרחי בחומה, בורג' לקלק, או אם נרצה בעברית מגדל החסידות. והיום מגרשי הספורט האלה משמשים כמה וכמה אגודות נוער וספורט ערביות פלסטיניות שנהנות מתמיכות מכל הכיוונים, אם זה בורג' לקלק, אם זה אבנה אל-קודס שנמצאים למעלה ליד שער הפרחים, שזוכים ליהנות גם מתמיכה גם של גופים עירוניים וממשלתיים ישראלים, וגם כמובן מתמיכה של גופים ממשלתיים ובינלאומיים מכל רחבי העולם הערבי, וכמובן גם כן מידידותינו הגדולות באירופה. הגבעה הזאת, עוד ככה כמה מילים לפני שנעזוב פה את המקום של מוזיאון רופלי, זכתה לשם כרם השייח, כרם השייח על שמו של בעל הקרקע, המופתי של ירושלים בראשית המאה ה-18, שבונה כאן מאחורי המוזיאון. אנחנו לא רואים היום בגלל המוזיאון, אבל הבית עד היום קיים, סוג של בית קיץ באדמותיו, בתוך אדמותה שטחיו החקלאיים. וכל השטחים פה, כמו שאמרנו, כולם מכירים את זה שעד 1860 אין יציאה מהחומות, אז לא פלא שמחוץ לחומות כל כך הרבה שטחים נשארים ריקים. ובשנת 1905 כאן בירושלים יהודי מיוחד מאוד שכולכם תכירו את שמו, בוריס שץ. ובוריס שץ בא ומגיע ומקדם את חזונו
להחייאת האומנות היהודית, או נשתמש יותר נכון, להשתמש במונח מדויק יותר, האומנות העברית בארץ ישראל, ולכן להקים מוסד חינוכי, תרבותי אומנותי, שיקרא בצלאל על שמו של בצלאל בן אורי, עושה אומן המקדש, ותוך כדי שהוא מתכנן את התוכניות כחלק מאותה תוכנית, הוא בוחר את המקום הזה. אפשר להבין למה, אבל נגיד את זה גם בצורה מפורשת. אנחנו נמצאים פה בגבעה רמה ונישאה מצפון לעיר העתיקה. מצד אחד אנחנו קרובים ומחוברים לעיר העתיקה, מצד שני אנחנו כבר חלק מהעיר החדשה. בוודאי שבית ספר בצלאל הוא חלק מהעניין של ההתחדשות בעיר החדשה. אנחנו צופים מלמעלה, בסדר, מתוך המבנה שיבנה פה, אנחנו נצפה אל תוך העיר העתיקה, אל רכס הר הזיתים, את כל הדברים, אותם מקורות השראה שמתבקשים להיות לבית הספר בצלאל, וכל מה שנדרש לצורך העניין הזה זה שאיזשהו גורם יהודי, אם זה הקרן הקיימת או גורם אחר, ירכוש את הקרקע וייתן אותו לעניין הזה. בסופו של דבר, כמו שאנחנו יודעים, הוא לא מקבל את רצונו זה, ובמקום זה הוא מקבל שני בתים אחרים שגם נרכשו מערבים ברחוב שיקרא היום שמואל הנגיד במרכז העיר החדשה. אבל זה הדבר הראשון שמשיקה התוכנית הראשונה. בסופו של דבר, זה אנחנו נוריד שנת 1905, אחרי הכיבוש הבריטי, הבריטים באים לפה, וכבר ממש בשנים הראשונות, עוד אפילו לפני התאזרחות הממשל, כבר ב-1919 עולה הרעיון להקים כאן בית נחות, או אם נרצה בעברית שימנו מוזיאון לארכיאולוגיה, שהרי הבריטים מחוברים לדבר הזה, אבל בפועל הסיפור הזה מתחיל להתממש רק בשנת 1930, כשמגיעים התקציבים מרוקפלר ומאחרים, ובתחילת שנות ה-30, מ-1930 עד 1938 בעצם נבנה המוזיאון, וב-1938 הוא נחנך ונפתח, כשבעשר שנים לאחר מכן השטח עובר לשליטת הממלכה הירדנית. המוזיאון ממשיך להיות תחפי הממלכה הירדנית. על הבריטים, כמו שבריטים עושים, אז כל הכיתובים כמובן זה למעלה אנגלית, ומתחת לזה צד אחד עברית, צד אחד ערבית. אז השלטים העבריים יקבלו כיסוי ככה עם סרט ונייר, שלא יראו כמובן אותיות עבריות בתקופה הירדנית, אבל בסך הכל אפשר לומר שזה שמר על הדבר ולא השחיתו את זה. וב-1967, שחרור ירושלים, המקום הזה עובר לשימוש של רשות העתיקות, שכפי שאמרתי, מ-67 עד היום ועד עוד שנתיים בערך, גם המשרדים של רשות העתיקות יושבים פה, וגם המוזיאון רוקפלר. המוזיאון כשלעצמו הוא מסונף למוזיאון ישראל, וכמו שאמרתי, הפתוח ימים ראשון, שני, רביעי וחמישי, מ-10 עד 3, הכניסה היא ללא תשלום, וכל מי שאוהב ארץ ישראל ואוהב מה שנקרא גם את החלק הארכיאולוגי שבה, אז זה באמת כדאי מאוד ומומלץ מאוד. וגם אמרתי את זה כבר פעמיים, אני אגיד את זה בשלישית, גם לראות מוזיאון שנבנה בשנות ה-30, היום זה גם כבר ביקור בפני עצמו, ומומלץ לעשות את זה גם כן, שבסופו של דבר חלק גדול, ותסתכלו אחוריכם, מבצעים ארכיאולוגיים ש... חשובים ברמה כזו או אחרת, כמובן שהחשובים מאוד לא פה, אבל פשוט צרוקים פה, צרוקים גם בפנים. ואולי רק נזכיר דבר אחד שכן נמצא פה, חלק מהר הבית, מאותו סורג, אותו חן, כמו שנקרא במשנה, אותו סורג שהפריד בין התוספות של הורדוס לשטחו המקודש של המקדש, אותו שטח שהזרים יכלו להיכנס אליו, עם כתובת ביוונית שבתרגום חופשי, לגמרי חופשי, אבל אומרת, מכאן ואילך הכניסה לזרים אסורה, וזה נמצא כאן במוזיאון. אנחנו בזה פחות או יותר סיימנו את העניין הזה. אנחנו מכאן ממשיכים, חוזרים חזרה לכיוון הכיכר של שער הפרחים, נכנסים אל הבניין הראשון ברחוב סלאח א-דין, שהוא הרחוב הראשי של המרכז העירוני המזרחי. ובבניין הראשון מימין, בניין רשות הדואר ומשטרת ישראל, יש מתחם בית ציון, שהוא היעד הבא שלנו. יתרון אחד שהרווחנו בוודאות מהמעבר כאן לחדר הזה, מחדר הכניסה, נכון, כמו שאמרו פה בצד, זה את המיזוג, וזה חשוב, בטח בימים חמים כאלה. אנחנו נמצאים בתוך מתחם שנקרא בית ציון. לפני שנסביר מה זה, מבחינת המיקום הגיאוגרפי, אנחנו נמצאים ברחוב סלאח א-דין מספר 2. רחוב סלאח א-דין, הרחוב שיוצא אל מול שער הפרחים, מרחוב סולטן סולימאן שהולך לאורך החומה וממשיך הלאה
כש-700-800 מטר מכאן בהמשך הרחוב נמצא מצד ימין את בית המשפט המחוזי ירושלים ומצד שמאל את משרד המשפטים, איפה שהיום יושבת השרה שקד, כמובן היועץ המשפטי וכל שאר גורמים המשפטיים הפקידים האחרים. נזרי, אני לא אגיד את כל השמות של הזה, אני גם לא יודע אותם, ברוך השם, אבל חשוב להבין, עוד יותר חשוב בעניין של הרחוב הזה, רחוב סלאח א-דין, שנקרא כמובן על שמו של סלאח א-דין, שבשנת 1187 משחרר, כובש, גואל, כל מיני אחרי שתרצו חזרה את ירושלים מהצלבנים. את הקרב על ירושלים סלאח א-דין מכריע אי שם בשדות קיבוץ לוי וקרני חיטין ברביעי ביולי 1187, אבל את הכניסה בפועל לירושלים הוא עושה כאן, ממש כאן, איפה שהיום נמצא שער הפרחים. למה? כי מכאן הצלבנים נכנסו לירושלים ולכן הוא נכנס מפה. אגב, משנת 1099 עד שנת 1187 על שרידי החומה המוסלמית הקדומה עומד כאן בנקודת הפריצה צלב גדול שמסמן ככה את הנקודה, מכאן פרצנו, מכאן נכנסנו. ועוד שני דברים שסלאח א-דין עושה כשהוא עושה את הכניסה הזאת לירושלים, הוא בונה מסגד צמוד לכנסיית הקבר מצפון, מסגד הסלאחייה, כשלא סיפרנו, אבל אגב זה בשנת 638 כשעומר כובש את ירושלים, הוא בונה מסגד לירושלים, לא על הר הבית אלא צמוד לכנסיית הקבר מדרום. ומי שהיה איתנו בסיור לפני כ-3 שנים בחנוכה בעקבות הזרמים המוסלמים השונים, אז נכנסנו גם לאותו מסגד עומר שנמצא היום כלוא בין מתחם נאות דוד לבין כנסיית הקבר. ודבר נוסף, הוא לוקח את הכנסייה שנמצאת סמוכה לשער האריות, היום נקראת כנסיית סנטה אנה, והופך אותה למדרסה, שתישא את שמו מדרסת הסלאחייה. למה הפרט הזה חשוב לנו? כי כשנדבר אחר כך על ההתיישבות היהודית בתוך החומות ובבחוטה ב-200 שנים האחרונות, חלק גדול, או לא גדול, חלק ניכר מהנכסים היהודים ומהגורמים שמהם היהודים קונים, אותו וקף של מדרסת הסלאחייה שמחזיק באדמות נוספות מסביב, וגם קונים בתים ואדמות דווקא באותו אזור ההור שלא נגיע אליו ממש פיזית היום, אבל אותו אזור שסמוך לשער האריות. ואותו אזור שאם כבר הזכרנו, חשוב להזכיר, זה אזור חברת מקורות של ירושלים מימי בית שני והלאה עד לסוף התקופה העות'מאנית, כי בירושלים כמובן מים זה תמיד היה משהו שחסר, וכמובן כל בית שנבנה בירושלים נבנית בו חצר עם בור מים עצמאי, אבל אספקת מים ציבורית שמתחילה לירושלים, אז יש לנו עוד שתי העמות, אבל חוץ מהעמות יש לנו בריכות, בריכת בית חסדה ובריכת ישראל שזכו לכל מיני שמות, בית ראשון קוראים לנו בריכת הצון ואחרות, שכל הבריכות האלה נמצאות בבריכת הסטרוטיון, כל הבריכות האלה נמצאות צמוד להר הבית ומצפון בקטע לאורכו של מה שנקרא היום הכותל הצפוני, בואכה שער האריות, סביב אותה מדרסת הסלאחייה שהזכרנו. אז רחוב סלאח א-דין הוא הרחוב הראשי של המרכז העירוני הראשי של מזרח ירושלים. זה, אם תרצו רחוב יפו טרום ימי הרכבת הקלה, אז זה כאן כל החנויות הכי הכי והכי נחשבות והכי מותקנות, וגם המשרדים או הדברים האחרים החשובים, כולל מקום מושבה של המעסיקה הגדולה ביותר ביהודה ושומרון ב-48 שנים האחרונות, והיא חברת החשמל המזרח ירושלמית, שב-1967 מדינת ישראל ממשיכה להחזיק אותה, למרות שהיום, מאז ועד היום, היא בעצם רק קבלן משנה, היא קונה חשמל מחברת חשמל ומוכרת אותו בתשתית שלה לצרכנים, כי מבינים מי שמבין שהדבר הכי לא חכם שאפשר לעשות זה לגדוע את מטה הלחם של המעסיק הכי גדול שיש ביהודה ושומרון, ולכן מאז ועד היום ממשיכים. כמובן שביישובים הישראלים וכולי אז יש חברת חשמל, אבל אם אנחנו מדברים כבר על התיישבות יהודית במזרח ירושלים, אז רוב תושבי היהודים של מזרח ירושלים מחוברים לחברת החשמל המזרח ירושלמית שנקראת חמי, בניגוד לחכי, לחברת החשמל הישראלית. והואיל והציבור ככה הערבי יש לו בעיה עם מוסר התשלומים שלו גם לחברת חשמל, אז לחברת חשמל המזרח ירושלים יש פתרון מאוד פשוט.
חשמל, לא כמו החיבורים שרובכם מכירים, שאתם מחוברים, יש מונה, שולחים חשבון, אתם משלמים וכולי, זה לא עובד. אתה קונה כמו, הם קונים כמו טלקאס, באים למשרד, קונים 500 שקל חשמל, מעבירים את הכרטיס הזה במונה המיוחד שנמצא אצלם בבית, נפתח להם מה שנקרא 500 שקל, כמו טוקמן, וכל האופציות האחרות שהיו שם בזמנו בפלאפון, כשזה נגמר, צריכים ללכת עוד פעם לשלם מראש, אבל זה באמת ככה כמה מילים צדדיות על המיקום. גם לאז אתה צריך לעשות ככה. הבניין כשלעצמו, היה ושימש במשך שנים רבות, 30 שנה בערך, ממלחמת ששת הימים ואחר כך, את רשות הדואר כמושבה של הנהלת הרשות, מה שלימים באמצע שנות ה-90 עובר אל הבניין שירושלמים עדיין מכירים שמול תחנה המרכזית, בין תחנה המרכזית לבנייני האומה. לא היה אז רשות מה הדואר. מה שמתפנה, מה? 67 לא היה נכון, היה פה לפני כן את משרד התקשורת שהיה כאן שתי יחידות שלו היו כאן. ההערה היא נכונה, זה נכון, אחרי מלחמת ששת הימים עוד אין רשות דואר, יש משרד תקשורת. משרד תקשורת יש שני אגפים, יש אגף הדואר ויש אגף בזק של התקשורת. שתי היחידות האלה נמצאות כאן בתוך הבניין הזה. משרדי רשות הדואר הופכים להם לרשות הדואר ואחר כך עוברים כמו שם תחנה מרכזית. גם חברת בזק לאט לאט מתפנה מפה. המתחם שאנחנו נמצאים פה עכשיו היה בעצם החנות בזק סטור, שחלקכם מכירים, שהייתה כאן עד לפני כ-3 שנים, חנות של בזק. ומה שקורה אחרי שרשות הדואר מתפנה, בממשלה אולי קיצת הימים יותר שהייתה בישראל, ממשלת המעבר של שילי 95, תחילת 96, ברשותו של שמעון פרס, לאחר הרצחו של ראש הממשלה רבין, זכרונו לברכה, אז שמעון פרס, ראש הממשלה, ומשה שחל, שר המשטרה שלו, מקימים בבניין הזה את התחנה היחידה שהם מקימים, ואחת התחנות היחידות שהוקמו בישראל של שנות ה-90, תחנה שנקראת תחנת שלם, ובעצם באה לחזק את הכוחות המשטרתיים במזרח ירושלים. עד אז התחנה הכי קרובה הייתה התחנה שכולכם מכירים אולי במגרש הרוסים, ולימים אחר כך נכנסת לכאן גם פלוגה ג' של מג"ב, פלוגת העיר העתיקה, שהייתה צריכה מקום לישון ונעה במקומות שונים, והיום היא נמצאת פה ישנה כאן מעלינו. בקומת המסחר נשארו, כמו שאמרנו, סניף הדואר הגדול במדינת ישראל, שזה סניף הדואר הורדוס, שנמצא בחלק הקדמי. כאן הייתה חנות בזק סטור, ולפני כ-2 המקום הזה עמד למחירה בצורה הכי פומבית ומכרזית וסטנדרטית שיש, כאילו מדובר בעוד חנות של בזק באיזה עיר, ואני לא אגיד כל שם של עיר שתגידו נכון, כי אנחנו בפתח תקווה, ברמלה או בנהריה, מפרסמים הודעה בעיתונות ומוכרים כאילו אין איזה. אבל בסופו של דבר, מי שהרים את הכפפה במקרה הזה הייתה משפחת מוסקוביץ', משפחה יהודית ממיאמי, מפלורידה, שעסקה שנים רבות ברכישה של נכסים במזרח ירושלים כדי להעביר אותם לידיים יהודיות. ואחרי שהם קנו כאן את אותה חנות בזק בעצם, שזה מפלס שאנחנו יושבים פה עם עוד שתי קומות מרתף מתחתנו, הם משפצים פה, משאירים פה את הבית כנסת הקטן הזה שראינו, ויש מאחור עוד אגף פנימייה, משמש כיום לתלמידים במכינה, מכינה קדם צבאית, חבר'ה שלומדים לתורה ודברים אחרים לקראת השירות הצבאי, ונמצאים פה, וזה קרוב למה שיש לנו פה, בית ציון, אותה מכינה. בתחנת משטרת תחנת שלם, הפנימייה של פלוגת ג' של מג"ב והסניף הדואר הגדול. זה מבחינת מה שיש כאן היום, מה שקורה כאן היום. אני רוצה לחזור, אני חושב שחשוב. רגע, ציינת מי בנה את כל המבנה? התחילה? המבנה נבנה בתקופה הירדנית. מבנה ירדני, מבנה שלטון ירדני שנבנה במהלך השנים שכמו חלק גדול מהאזור ומהשכונה. אנחנו לא נעסוק הרבה כמובן במה שקרה במלחמת ששת הימים, למרות שה... זה נפתח, זה פסול נפתח. מה זה? כן, כן, היה חלק גדול ממה שהיה עד הקטע הזה, מי שהיה בסיום מפתח גץ, אז עברתם על חלק גדול ממורשת הקרב בעצם של מי
מחציית הגדר, אם נרצה, נרצה לקרוא לזה ככה, או הקר העירוני, ועד בעצם לקרבות כאן על תוואי סולטן סולימן. מוזיאון רוקפלר שהיינו בו גם קשור, לא הזכרנו, גם לא נזכיר, אבל חשוב לציין ולהזכיר דמותו של אחד ומיוחד, אחד הלוחמים, חיים רוסק, השם יקום דמו, שקיבל אחר כך את איתור הגבורה. ולספר את על מה הוא זכה באיתור הגבורה, אני אתן כמה משפטי הקדמה קצרים על הסיפור הזה של חיים ששת הימים. חיימת ששת הימים, חטיבה 55, חטיבת הצנחנים במילואים, במקום לצנוח בסיני, מקבלת את המשימה לחבר את המובלעת הישראלית של הר הצופים למערב ירושלים. היא עושה את זה בשלושה צירים, אם תרצו, מאמצים עיקריים. אחד זה גדוד 66, עושה את זה בדרך הקצרה, אבל הלא פשוטה, דרך גבעת התחמושת. גדוד 71 שנכנס בתוואי הטופוגרפי של ואדי ג'וז, וגדוד 28 שהוא בעצם נכנס מאזור של שמואל הנביא, המסגד של שייח' ג'ראח, מה שעשיתם במפתח, ולרחוב סלאח א-דין, דרך שכם. הוא אמור לקחת שמאלה במזלג לרחוב סלאח א-דין ובעצם להתקדם לכיוון של ממש של הבניינים שאנחנו נמצאים בהם, הקר על החומה ומוזיאון רוקפלר, בשטח הבנוי שלא חשוף לירדנים שנמצאים על החומות. אבל לילה, ניווט לא פשוט, טעות בזה, ממשיכים הלאה על דרך שכם, מגיעים לקרב המפורסם בסמטת המוות, עוברים דרך גן הקבר, אותו מקום שהבן של הרב גץ נופל שם, ואז ממשיכים בעצם דרך בית הקברות המוסלמי שמסתיים ממש כאן מאחורי הבניין שמולנו, בניין מלון ריבולי, ובעצם תופסים את העמדות בסיפור הזה. כוח עזר של הגדוד, בסדר, אותם כוחות עזר של הגדוד שהיו בתחילת הקרב באזור של מה שהיום מי שמכיר חסידות זביל, סמינר נבות ישראל, כביש מספר אחת, אותו מקום של פיגוע הטרקטור, כבר היום אפשר לציין שלושת המלונות של עץ הזית. אחרי שהם נמצאים שם בתחילת הקרב הם ממלאים את חלקם, בשעות הבוקר כבר מקבלים את הפקודה לכנוס ולהצטרף לכוחות הקדמיים שנמצאים כאן בקו הזה, כשמולנו, וכשנצא מכאן, תסתכלו מולנו, בעניין המלון שמימון, נקרא מלון ריבולי, שם יושבים הכוחות של גדוד 28. איזשהו ערפל קרב, כנראה שכמו שיש תמיד, והחבר'ה שנכנסים באוטובוסים באים בסוג של נסיעה מנהלתית, כאילו אנחנו כבר אחרי שישה ימים של מלחמה נגמרה, ורק באים לטיול בעיר ששוחררה, אבל הדברים עדיין היו רחוקים מזה. על החומה צלפים ירדנים, העיר העתיקה כולה עוד מלאה ירדנים, שחרור העיר העתיקה עוד לא נראה באופק, אפילו לא בדרגים המדיניים פה של מדינת ישראל, והם נכנסים ככה ממש אל הכיכר שדרכה עברנו, מה שהיום כיכר שער הפרחים, וכמובן שברגע שהם נחשפים לכיכר, אש תופת מהחומה, פצועים, הרוגים, החבר'ה נחלצים לאחור אל המחסה במלון ריבולי, ואז אחד מנהגי האוטובוסים שם לב שמישהו מהחבר'ה שנפצעו אצלו באוטובוס לא פונה לאחור על המלון. מחפשים מישהו שמתנדב במשימה שדי ברור שהיא משימת מוות, לצאת 3-4 מטר בסך הכל מקו הבניינים אל תוך הכביש, אבל אתה חשוף לגמרי באמצע קרב להביא את אותו בחור, ואותו חיים רוסק מתנדב לזה, יוצא, מחלץ אותו, נורא נהרג תוך כדי מבצע החילוץ הזה, ואחר כך נקבל על כך את איתור הגבורה. לא נרחיב ככה בכל הסיפור, אבל לפעמים זה חשוב כן להגיד ככה בכמה משפטים, כי איכשהו אצלנו, אולי אצל הצעירים יותר, זה ככה כן מחולף בצורה מאוד דיכוטומית הסיפור הזה. חיים רוסק בן 30 בנופלו, 1967. מה שאומר שהוא נולד ב-1937. נולד בפולין, מה שגבול פולין רוסיה, עובר את מלחמת העולם הראשונה, שנייה, יוצא ממנה באור שינה וללא הורים, עולה לבד לארץ, מאומץ כאן על ידי איזושהי משפחה מאמצת, מתגייס, עושה שירות, מגויס לתותחנים, אבל הוא לא מעוניין להיות תותחן, הוא רוצה להיות קרבי, הוא רוצה להיות צנחן, והוא מגיע להיות צנחן, משתתף בחלק גדול מפעילויות התגמול שהצנחנים עושים באותם שנים, בסדר, סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60 כחלק מהשירות הסדיר שלו, ואחר כך בשירות המילואים שלו בגדודי המילואים של הצנחנים, כולל גדוד 28. מתחתן כמה חודשים לפני המלחמה, מקים משק במושב אביחיל, אותו מושב של משוחררי הגדודים העבריים בשרון. אשתו בהיריון, והוא יוצא למלחמה, וכאן הוא נהרג, אחר כך נולדה לו ביתו שהוא לא זכה להכיר אותה. חשוב אבל ככה, מה שהסיפור הזה
לפעמים זה נראה לנו, אוקיי, הסיפור, מלחמת העולם השנייה עם כל הזה, מלחמת ששת הימים עם כל הזה, אבל לא, זה בסך הכל אותם אנשים שהיו פה והיו שם, גדלו רק בכמה שנים, והמעבר החד הזה... הוא חילץ אותו? המעבר החד הזה מהשואה לתקומה, וכאן ככה אולי סיפור נוסף שלא קשור, אבל קשור בהחלט לעניין הזה, זה הסיפור של סבא שלי. סבא שלי, סבא בנימין, השם יאריך ימיו, בן 89. גם מתחילה המלחמה הוא בהונגריה, שנת 40, עוד לא גיל בר מצווה, נאלץ לחזור לבית, מגויס אחר כך לפלוגות העבודה היהודיות בצבא ההונגרי, שהיו משהו נוראי בפני עצמו, אבל אחר כך גם הן מפוזרות, הם חוזרים הביתה, הכיבוש הגרמני ויהדות הונגריה עם השואה קצרת זמן, אבל המאוד כואבת שעוברת משנת 44, וכולל הליכה לכל המקומות הגרועים שבגרועים, ויש מקומות כנראה גרועים מאושוויץ, זה מטהאוזן, זה גונצקירכן, במחנות נוראיות, ובה' באייר תש"ה, בידיו, באותו מחנה ארור שנקרא גונצקירכן, הוא מאבד את אבא שלו, ונותן את פת לחמו האחרונה לאיזה רב שם שיגיד עליו קדיש, ועולה לבד לארץ, מקים כאן ברוך השם משפחה, חי ועובד וכו', וכשהוא יוצא לגיל הפנסיה, בגיל 70, ומחליטים הוא וסבתא שלי לעלות לירושלים, אז הם עולים לירושלים, ולסבתא שלי ברור שזה שהוא בן 70 זה לא אומר שהוא מפסיק עוד. אז הוא הולך לחפש עבודה. הולך לכל החברות כוח אדם, לכל המקומות האלה שמשלמים שכר מינימום ואפילו פחות. הוא אומר, אני רוצה לעבוד. הוא אומר, אין בעיה, תביא תעודת זהות, תביא תעודת זהות, רואים את הגיל, גלגלים אותו מכל המדרגות. סייעתא דשמיא, מחברים אותו לאנשי הקרן למורשת הכותל, מנהרות הכותל, והם אומרים מראש, אין לנו יותר מדי, אבל אם הוא רוצה להיות עובד ניקיון, שיגיע לראיון. והוא מגיע לראיון ומתקבל להיות עובד הניקיון של מנהרות הכותל, ובמצבם דאז זה לא היה מחמאה גדולה, בסדר? המצב הוא לא כמו שהיום, יותר טוב. הוא לוקח את דגלי ישראל ככה מאובקים בבית, נותן לסבתא שתחבש ביד באמבטיה, כי אף אחד לא דאג לעשות את זה קודם, וככה הוא עושה את זה במשך 15 שנה, עד שהוא עובר גם אירוע לב, גם שבר כלשהו, ומאז הוא ממשיך ומגיע לשם פעם בשבוע בהתנדבות. וכששאלנו אותו, כאילו, סבא, מה, למה? כאילו, באמת, תהנה מהחיים, אתה בן 70, אתה יכול להרשות לעצמך? אז הוא שתה כל השנים ולא סיפר כלום. לא לאמא שלי, לא לדוד שלי, לא לאף אחד. סיפר סיפור איך במסדר שהם עובדים שעות על שעות אחרי או לפני יום עבודה, והקאפו הגרמני ככה אומר להם שם, אתם חולמים על ירושלים שלכם, על זה, אתם תראו את זה רק דרך הערובות. הוא אומר, לא שלא ראיתי את זה דרך הערובות, זכיתי, עליתי לארץ ישראל, לחמתי בכל מלחמות ישראל, הקמתי משפחה, עליתי לירושלים, זכיתי לעבוד בכותל, מה יכול להיות יותר מזה? זה באמת הדור המיוחד הזה שזכינו ככה לחיות ככה בקרוב אליו, אותו דור שמוביל משואה לתקומה, וגם סיפורו של חיים רוסק, בעל איתור הגבורה ולא סתם, שעושה את אותו דבר ממש כאן ברחבה מפה. אנחנו מכאן ניכנס אל תוך החומות. אנחנו בתוך החומות ניכנס דבר ראשון אל חצר הפרחים שנמצאת סמוך לשער הפרחים. בחצר הפרחים ניתן סקירה ככה רחבה ומעמיקה ככל האפשר על כל אותו סיפור התיישבות יהודי בבפחותה משנת 1812 ועד שנת 1936, כמובן גם עם נגיעות להיום. ואחרי שנסיים שם נמשיך לשני בתים, חצרות, אתרים, לדוגמה, שמספרים ככה את הסיפור הספציפי שלהם, שהוא חלק מאותו מארג התיישבות שהיה בשכונה הזאת, שכונת בפחותה, שעוד פעם, מה זה בפחותה, למה, כמה וכו', נפתח ונעשה לתוך שער הפרחים. אנחנו, כן, עמית מבקש זה, אבל כרגע זה חשוב, ובהמשך יהיה עוד זה חשוב לא לפתוח פערים, דיברנו על גודל הקבוצה, עמית הוא המאסף, הוא מבקש, אז תכבדו אותו. לחצר הזאת שכמו שראיתם החצר הראשונה משמאל הכניסה בשער הפרחים. אנחנו של הציבור הגדול, גם המפה הכי גדולה לא תעזור, אבל שער הפרחים כולם יוכלו אחר כך כמובן לפתוח מפה ולראות, נמצאים ממש בסמוך אליו, נמצאים
פיתחה תחילתה של, של אזור שכונה שנקראת שכונת בבחוטה. בבחוטה. גבולות. גבולות השכונה, ואחרי זה נגיע לשם. גבולות השכונה, בגבולות ההיסטוריים שלה, מצפון החומה הצפונית, משער שכם, דרך שער הפרחים, עד למגדל הצפון מזרחי שהזכרנו, מגדל החסידות אוטובורג' לקלק, ממזרח, החומה המזרחית, מאוטובורג' לקלק ועד לשער האריות, שבעצם נושק לשער השבטים ולכותל הצפוני. מדרום יהיה זה הכותל הצפוני, אם נרצה במקביל אליו הרחוב שעובר דרך שער האריות שהופך להיקרא אביה דולורוזה. מדרום קטנה. וממערב? ממערב רחוב הגיא, מהצומת שנקראת היום צומת האוספיס, מקום האוספיס האוסטרי, ועד לשער שכם. היום השכונה נחלקת לשני תתי שכונות, החצי המזרחי של בבחוטה נקרא, כמה מפתיע, בבחוטה, החלק המערבי של בבחוטה נקרא סעדיה. מה המפריד בין החלק המזרחי למערבי? שער הפרחים והרחוב שדרכו התחלנו ללכת, רחוב שער הפרחים שיורד מכאן ישר עד לרחוב שער האריות, ובעצם מפריד לנו בזה את השכונה לשני חלקים, מזרחי ומערבי. שמה של השכונה בבחוטה ניתן לה על שם שמו של אחד מהשערים הצפוניים של הר הבית, וכבר הזכרנו שהגבול הדרומי של השכונה הוא הכותל הצפוני של הר הבית. אחד מהשערים, והיום יש שם כמה שערים, נקרא בב חוטה. בב זה שער, חוטה זה לשון של סליחה או מחילה או כפרה, וזה משמעות השם, וזה מה שנתן את השם בעצם לכל השכונה. אז דיברנו על גבולות, דיברנו על משמעות השם, הזכרנו כבר קודם כשהיינו ברוקפלר על העובדה שהאזור הזה היה גם מסיבות מיסטיות וגם מסיבות פרקטיות רזה יותר, דל יותר בנוכחות ובבינוי לאורך השנים, בגלל המרחק שלו ממרכזי גרעיני ההתיישבות של כלל הדתות בירושלים. ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס ולספר את הסיפור, חלקו של הסיפור, כי הכל כמובן אפשר, של ההתיישבות היהודית בשכונת בבחוטה. ובשביל להתחיל את זה אנחנו מתחילים בשנת 1812 תקע"ב. ולמה 1812 תקע"ב? כי אז בעצם מתחיל היישוב היהודי בבבחוטה. איך הוא מתחיל? מתחיל בחבורה של פרושים, שאנחנו מכירים אותם גם בתור השם תלמידי הגר"א, אותם אלה שעולים סוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19 במצוות רבם הגר"א, הגאון רבי אליהו מווילנה, לארץ ישראל כהתחלה של תהליך הגאולה כפי שהוא ראה אותו. ובתחילה מתיישבים אותם אלה תלמידי הגר"א בצפת. למה מתיישבים תלמידי הגר"א בצפת? לא בגלל שהם לא אהבו והשתוקקו לירושלים, אלא בגלל שכ-100 שנה קודם לכן, בשנת 1700, יש עלייה אשכנזית גדולה, עליית רבי יהודה החסיד שעולה לארץ ישראל עם קהילתו, והם קונים את אותה, מה שימים יהיה חצר החורבה, שזה קיצור של חורבת רבי יהודה החסיד, או אם נרצה דיר אל שכנז, אותה חצר במרכז מה שהיום יהיה הרובע היהודי, כדי לבנות שם את הבית כנסת ואת המרכז הקהילתי. רבי יהודה החסיד עצמו נפטר ממש שבועות ספורים אחרי הגעתם לארץ, הקהילה מתפרקת, מתפזרת, לא יכולה לעמוד בחובות, והערבים, בעלי האנושים, מה שנקרא, רואים בכל יהודי אשכנזי כאילו הם שותפים כולם לאותו חשבון בנק וממילא אחראים לאותו חוב, ולא מאפשרים ליהודים אשכנזים לגור בירושלים. ואכן במהלך המאה ה-18 כמעט ואין יהודים אשכנזים שחיים בירושלים, יש כמה בודדים שכן עושים את זה, ואיך הם עושים את זה? הם מתחפשים לספרדים. ומה לבשו יהודי ירושלים הספרדים במאה ה-18? נלך עכשיו, כשנסיים את הסיור, תצאו משער שכם, מרחק של 7 דקות הליכה אל מאה שערים, תוכלו לראות את אותן חליפות מפוספסות המכונות זברות. הזברות האלה זה מה שלבשו יהודי ירושלים הספרדים במאה ה-18. הם לא עשו את זה עם שטריימל על הראש, הם עשו את זה עם תרבוש על הראש, אבל חוץ מזה, זה מה שנוצר לנו, הם משמרים לנו את הלבוש הזה. אבל בשנת 1812 פורצת מגפת חולרה קשה מאוד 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 בעיר צפת. ולא רק שצריך לעזוב את העיר צפת בגלל המגפה שמשתוללת ובאמת הורגת שם במשפחות כמעט שלמות,
זה לא אחד ממשפחה ולא שניים, זה רובי משפחות שנפטרים במגפה, אלא רואים בזה גם תלמידי הגר"א איזשהו סימן אולי משמיים על הוויתור במרכאות כפולות ומכופלות על ירושלים והעדפה של צפת, וגם בשל המגפה וגם בשל התשובה, אם נקרא לזה ככה, כיוון שאנחנו בימי חודש אלול, הם עולים לירושלים. כשהם מגיעים לירושלים, השלטון העות'מאני, אנחנו תמיד, הטורקי, אנחנו נוהגים לזלזל בו, אבל הוא לא היה עד כדי כך אידיוט, הם מושמים קודם כל בהסגר. הסגר איפה? במערת צדקיהו, בתוך אותה מערה שממנה התחלנו את ציורנו, למשך כשבועיים ימים, עוזרים להם להתקיים העדה הספרדית, שבעצם העדה היחידה שנמצאת עד בירושלים, ופקיד העדה ככה מתעד ביומנו איך הוא עוזר להם, ואחרי שהם משוחררים מההסגר החזק ועוברים להסגר ביניים כזה, והם צריכים עדיין לגור מחוץ לעיר, אבל כבר לא בקרנטינה הטורקית, הוא שוכר להם שני בתים, ממש כאן חושות כאלה באזור שלאורכו הלכנו, לאורך החומה ממערת צדקיהו לכיוון שער הפרחים, ואיך ככה הוא מציין, מקפיד לציין בפנקס, שהבטיחו לו, מה שנקרא שהם התיישבו וכו', יחזירו לו את אותה הוצאה, הוא דואג לתעד את זה כמובן בפנקס של העדה. אחר מכן, כשהם משתחררים גם מזה ונכנסים, אז הם עושים, אנחנו לא יודעים בוודאות למה, אבל הם נכנסים וסוחרים, חוכרים, רוכשים בתים וחצרות דווקא כאן באזור הזה. ייתכן כי כאן המחיר היה יותר זול, ייתכן כי זה היה קרוב למקום שבו הם היו בהסגר, ייתכנו סיבות רבות, אנחנו לא יודעים לקבוע בוודאות, אבל בסופו של דבר כאן הם נמצאים. חשוב לציין, בסדר, שבחבורה הזאת שמות רבים שאנחנו נכיר אחר כך, כמו רב שלום זלמן צורף ומנחם מנדל משקלוב, מנהיגי אותה קהילה של תלמידי הגר"א, הם שותפים לדברים האלה, ומתחיל כאן יישוב קטן, לא גדול, בצפון העיר העתיקה, בנפרד מהיישוב היהודי הספרדי שכבר נמשך החל מימי הרמב"ן, הזכרנו מ-1267, ברובע היהודי. מתי? תלמידים? כן, משפחות. מתי הסיפור ככה מקבל מדרגה חדשה? כ-20 שנה לאחר מכן. תחילת העשור הרביעי, שנת 1831, אמצע לקראת סוף 1801, מוחמד עלי ממצרים, מורד בשלטון הטורקי העות'מאני, ובהתחלה לוקח את מצרים לעצמו ואחר כך מרחיב את שליטתו והשפעתו לארץ ישראל. המשמעות מבחינת יהודים בארץ ישראל היא מאוד מאוד חשובה, וזה למה? כי הוא מבטל הרבה מאוד הגבלות ומגבלות שהיו על יהודים בכלל ונתינים זרים בפרט באותו שלטון טורקי עות'מאני שקודם לכיבוש המצרי. בסך הכל הוא מחזיק מעמד כאן 10 שנים, מ-1831 עד 1840, מה שנקרא כבר לא קשה לקבל ויזה לארץ ישראל, התנועה, הסחר מתחיל, ואז מתחיל גל עלייה גדול מאוד של אותם תלמידי הגר"א, לא אלה שהיו בנגלה הראשונה שהלכה לצפת, אבל שמות לא פחות חשובים ומרכזיים שעולים בשנת 1832 לארץ ישראל ולירושלים. נזכיר ככה משפחה אחת מפורסמת, שראש אבי המשפחה, הלל ריבלין, שותף לעלייה הזאת בשנת 1832. פה אני אפתח סוגריים ואגיד שלימים הם ינסו לשייך את עצמם לגל הראשון, אבל דוקטור אריה מורגנשטרן, שעשה מה שנקרא עבודה גדולה ונצורה על העניין הזה שתלמידי הגר"א, הצליח למצוא אפילו את אותו סרטיפיקט עלייה, אישור יציאה של הלל ריבלין ורעייתו, ועוד רבים אחרים. עוד מישהו שהוא מאוד חשוב וגם בן משפחה שלהם זה שמריהו לוריא. שמריהו לוריא הוא דמות מאוד דומיננטית בקהילה הזאת של תלמידי הגר"א, היה אדם יהודי צעיר, אבל כבר בגיל צעיר הוא הצליח מאוד מאוד בעסקים שהוא עושה שם בווילנה, בליטא, שמשם הוא מגיע, הוא קבלן אספקה של הצבא הרוסי, וקבלני אספקה של הצבא הרוסי זה משהו שמרוויחים ממנו מאוד מאוד יפה, והוא בעצם עולה לירושלים, וכשהוא עולה לירושלים הוא גם עולה עם הפאזה החדשה הזאת של תלמידי הגר"א, אבל אפשר להגיד אפילו פאזה חדשה פלוס של תלמידי הגר"א, הוא לא עולה רק כי הגר"א אמר שצריך לעלות ולהתחיל את הגאולה וכו',
ותלמידי הגר"א, וכאן יש אומנם מחלוקת אקדמית מאוד גדולה בין דוקטור מורנשטיין לפרופסור ברטל, האם אפשר לראות בתלמידי הגר"א את ראשוני הציונות כן או לא, אבל שמריהו לוריא עולה לא רק בגלל אותו ציווי של הגר"א, הוא גם באמת מתכנן ולנהל את כל עסקיו חובקי העולם מכאן מארץ ישראל. ועולים בשנת 1832 והם רוכשים קרקעות ובתים וחצרות באזור הזה של שכונת בפקוטה. מעבר לכך, לא רק שהם עושים את הדברים האלה, הוא גם מרחיב ומחזק את אותו ארגון שנקרא הגוורדיה, אולי התארגנות, צריך לומר יותר מאשר ארגון, השמירה וההבטחה היהודית הראשונה בארץ ישראל, קדמה עוד לשומר ולבר גיורא ולדברים האחרים, יותר התארגנות מאשר ארגון, מתחילה כבר ב-1820 סביב איזשהו מלחמה או סכסוך עם שודדים שכאן נמצאים בנחל קדרון הסמוך אלינו, אבל כששמריהו לוריא מגיע, ושמריהו לוריא כמו שאמרנו הוא ספק של הצבא הרוסי, אז כמו שהוא יודע לספק להם מזון ודברים אחרים, הוא גם יודע לקבל מהם אמצעי נשק ודברים אחרים, והסיפור הזה של הגוורדיה כמובן הולך ומתרחב, והיישוב כאן מאוד מאוד מתרחב. כשאנחנו מדברים על מתרחב, אם נרצה ככה לקבל נתונים, ופה אני כבר אקדים מראש שכל נושא מספרים במאה ה-19 הוא מאוד מאוד מורכב ומסובך, אין אף מקור מסודר, אין משרד פנים שרושם תעודות זהות, מה כן יש? יש הרבה מאוד דברים אחרים. הראשון אולי שעוזר לנו בזה זה מונטיפיורי, שמתחילים לשלוח אליו רשימות של אנשים ופוקדים, אבל עוד פעם זה רק יהיו בני קהילות וכולי. העות'מאנים בשנים מסוימות גם כן עושים, אבל אז יהיה רק נתינים עות'מאנים והרבה מאוד סינכרונים. אבל אם וכשאשר אנחנו מדברים על קהילה הומוגנית כמו הפרושים, תלמידי הגר"א, אז ודאי שהמפקדים שהם מכינים ושולחים למונטיפיורי נותנים לנו מקור מאוד מאוד אמין. בשנת 1834 במפקד שהם עושים יש בירושלים 380 נפשות, 380 נפשות ב-150 בתי אב. עכשיו אנחנו לקחנו את הרשימה הזאת ועשינו עוד סינון ורזולוציה כדי לראות מה, ממה זה בדיוק מורכב, כי יש שם רשימה של משפחות ושל יתומים ואלמנות וכו', והוצאנו את החיתוך כמה אנשים ברי מצווה, בסדר? גברים מעל גיל 13, תיתנו להם רק לעבור שם במדרגות, יש בתוך החבורה הזאת, ולפחות אם אנחנו ממשיכים לוקחים את ההנחה הכי מחמירה, אז אנחנו מדברים על 84 ברי מצווה שנמצאים בקהילה הזאת בתוך אותם 380 ומשהו איש בשנת 1884. למה זה חשוב לנו? אחד באמת מראשוני הראשונים שגם היה בגל הראשון הוא דוד טוויה ילין. דוד טוויה, ששם המשפחה הופך אחר כך להיות ילין, שהוא אביו של יהושע ילין, שהוא אביו של דוד ילין, בסדר? והשמות ממשיכים לחזור עצמם מעלה, אבל זה שהוא אביו של אליעזר ילין, בסדר? אם נרצה לרדת ככה הלאה עוד בדורות. והוא התחתן עם תלמה ילין, כן? והוא אחד מאותם אלה שמגיעים לפה בשנת 1812, 1813, בסדר? גל א' או גל א' נקודה 2. בשנת 1831-2, כשמתחיל הכיבוש המצרי, אמרנו, הוא מביא ימים מאוד טובים, אבל, וזה אבל גדול, זמנים של תזוזות מדיניות הם זמנים מאוד מאוד מסוכנים, בטח למיעוטים, וזו הזדמנות לכל מיני פורעים ואחרים להרים ראש, ולכן בזמן הכיבוש הבריטי הם נאלצים, המצרי של מוחמד עלי, סליחה, הם נאלצים לקום ולברוח ולהתפנות וחוזרים חזרה לאזור אחר, הרי צפת היא בגליל, ומה שקורה בצפת לא קורה בירושלים ובערי יהודה ולהפך. ואותם ראשונים חוזרים לצפת, אבל אחר כך ב-1832, יחד עם גל העלייה והכל, הם חוזרים. וכותב יהושע ילין בזיכרונותיו, על ויקומו והתקבצו רבים מפליטי ירושלים, אותם פליטים שנמלטים ב-1831, וגם ערבים וכל בני ביתו, והזכרו פרידות וחמורים, והלכו מצפת לירושלים דרך שכם, ויבואו כולם שמחים ועליזים על התמורה והגאולה. התמורה והגאולה זה שמוחמד עלי המצרי הוא השליט העליון בארץ ישראל. ואז הוא ממשיך לכותב, והתיישבו הוריי ברוב העיר המזרחי הנקרא בפחותה, כי אלה אשר שבו עתה מצפת, הייתה דירתם שם עוד טרם בורחם מירושלים. בסדר? זה אותם חבר'ה שגרו שם מ-1812-13 עד לפני שהם ברחו ב-1831,
ברחו ב-1831, הם חוזרים אחרי זה חזרה, זה כבר כנראה תחילת 1832, הם חוזרים לאותו מקום שהם מכירים, לאותם בתים שאולי כבר היו שלהם. אנחנו מבחינה של תיעוד רכישות, יש לנו תיעודי רכישות רק מהשנים האלה של 1832, 3, 4, 5, 6 והלאה והלאה. ופה הוא מוסיף משהו מאוד חשוב, ברובע ההוא גר אז רוב הקיבוץ האשכנזי. צריך להבין, אנחנו מדברים על תחילת היישוב האשכנזי בירושלים, הקהילה האשכנזית הראשונה בירושלים היא תלמידי הגר"א, ורובה ככולה מתיישבת כאן באזור בפחותה, ורק אחדים מהם גרו בין אחיהם הספרדים ברחוב היהודים אשר ברובע הדרומי. וכאן אני ממשיך ומספר סיפור שמתחבר לסיפור שאולי חלקכם מכירים כמו סיפור מוכר. הספרדים נתנו להם מקום לתפילה את בית כנסת הקטן הנקרא בית הכנסת התיכון, לאשר מעמדו בין בית כנסת רבן יוחדן בן זכאי ובין בית כנסת של הסטמבולים, בסדר? באמצע שם של ארבעת בתי הכנסת. וכאשר חסר להם, לאותם אשכנזים, עשירי למניין, נאלצו לזכור להם פרסי אחד נושא סבל ושמו סימן טוב להשלים להם המניין. ובזכות זה, בסדר? יש אנשים שלא מתפללים בחינם, נרשם שמו בווילנה בין מקבלי החלוקה האשכנזית בירושלים. אז הסיפור הזה על אותו ספרדי, סימן טוב, הפרסי, הסבל, שקיבל חלוקה כשלים עניין, סיפור שידוע למי שקצת בקיא ומכיר את תולדות ירושלים. אבל פה אנחנו צריכים לראות באמת ולחבר אותו לסיפור הזה ולהוכיח את בעצם מה שאני טוען כאן באוזניכם כרגע, שזה לא שאין 10 אשכנזים בירושלים, בסדר? 84 ברי מצווה בירושלים. אם חסר עשירי למניין, זה בגלל שמתוך ה-84 לפחות 75 גרים כאן בבפחותה. אז קודם כל, במפקד למונטיפיורי של 1839 מופיע רב שם טוב פרסי בן 50, מקצועו כתב, כתב סבל, הכל סבבה. אבל יש שם פרט לא פחות חשוב, עלה תקופת צדיק ג' 1833. זאת אומרת, זה בדיוק השנים האלה. הוא עולה לארץ 1833, לכן הוא לא יכול להשלים עניין לפני כן, והוא מופיע במפקד של החלוקה של 1839, זה השנים שהוא מקבל. יש סיפור אחר על זה שצרפו תינוק עם ספר תורה, שזה גם דרך להשלים 10 למניין. ואז יש את לונץ, לא נרחיב עליו, אבל דמות באמת מרתקת, שהוא אומר שהוא מכיר אותו, שזה רב אברהם ליפשיץ, שהוא הכיר אותו וכו'. ופה אנחנו כבר לא יודעים להגיד בוודאות, אבל כנראה שזה מדובר ב-20 שנה לפני כן, בראשית הקהילה, שיש קהילה קטנה פה וקהילה קטנה גם כנראה כבר שם. אבל בדברים האלה הזכרנו, נחזור נזכיר, בסדר, שבאמת גדולי, ראשוני, אותן משפחות ירושלמיות אשכנזיות שורשיות, בלי לפגוע כמה בספרדיות הוותיקות יותר, ריבלין, ילין, צורף שנפכים להיות סלומון, בסדר, עם שלמה זלמן צורף וכל ה... כמובן משפחת, לא ממש משפחת, הם משקלוב, אבל ככה מקובל לקרוא להם, גם הם בדברים האלה. אז אנחנו רואים פה ככה בסיכום, ככה הסיפור, החיבור שיוצר זה השינוי המדיני שמאפשר להם לקנות, העובדה שכאן יש מרחבים ובתים שניתן לקנות, ובניגוד לרוב היהודי שכבר היה מוכלס בצפיפות והיה שייך, 98% ממנו היו שייכים עד 1967 לערבים, כאן היה להם אפשרות לקנות, וכאן הם כותבים. אבל, ופה מתחילים כאילו הסיפור הזה באמת סיפור יפה של גאולה שמתחילה, אבל כולנו יודעים גאולה באה כמעט כמעט ויש קשיים. שמריהו לוריא לא מצליח לנהל את עסקיו חובקי העולם מהעיר הבינלאומית ירושלים המסכנה, ולכן בשנת 1834 הוא מחליט לעזוב ולחזור לרוסיה כדי להמשיך ולנהל משם את עסקיו. עדיין נשאר לגור פה רבי הלל ריבלין, ראשון משפחת ריבלין, שביתו היא אשתו של אותו שמריהו לוריא, והוא בשנת 1835 הוא שולח לו מכתב שנקרא שמצוי, שנמצא, שהוא בא ואומר לו בוא ונקנה עוד חצרות. ומה הבעיה, מה העיכוב שגורם לחצרות? שצריך מישהו שייתן דחיפה, כי כל אחד מוכן ורוצה אבל חושש לבוא ולקנות עוד פעם חצר לבד וכו' וכו', ואכן צריך לבוא ולעזור וסיוע של בעלי ממון, ואחר כך פונים ככה גם למונטיפיורי לפנייה לסיפור הזה וכו'. הזכרנו את רב שלמה זלמן צורף,
שאחת הדמויות המרכזיות, ודאי בתלמידי הגר"א ובחידוש היישוב האשכנזי בירושלים, ראשון זמן צורף, אותו אחד שהשיג את הפירמה לחורבה, נרצח על ידי ערבי, והוא מצוין היום כחלל הטרור ופעולות האיבה, כמו שמקפידים להגיד את זה היום, הראשון, שקברו היה מאחורי קבר זכריה בנחל הקדרון, עד שפונה שם בחפירות הארכיאולוגיות שנעשו בתקופה הירדנית, אבל היום הונחה שם מצבה לציון מקום קברו. ומספר מרדכי סלומון, שהוא נכדו, על סבו רב שלמה זלמן, איך הוא קיים את מצוות קניין ובניין בירושלים. שהיה לו גם חצר שבו גר ברחוב היהודים בקרבת חורבת רבי יהודה החסיד, שהייתה ללא ספק מפעל חייו, וגם קנה בקצה העיר ברחוב בפחותה חצר של ארבעה חדרים. אבל מה חשוב לנו פה בסיפור שמספר הנכד? כי מגמתו הייתה להרחיב את יישוב היהודים בכל קצות העיר, ובייחוד כי המקום ההוא בפחותה היה יותר קרוב אל מקום המקדש. הוא לא מציין לנו את השנה בדיוק שזה נעשה וכו', אבל זה ככה עוד עדות, ויש עדויות רבות. גם אשכנזים אחרים שאינם חלק מהקהילה הפרושית, תלמידי הגר"א, מהקהילות האשכנזיות הראשונות של ירושלים, אנחנו נציין את כולל הוד, הולנד ודויטשלנד, היקים הראשונים שעולים לירושלים ומהווים באמת קהילה, אולי קהילה מספר 2, אפשר לקרוא לזה, אשכנזית שיש בירושלים. אז אליעזר ברגמן, שהוא מראשוני הכולל, הוא כותב לחותנו מנדל רוזנבאום מכתב לגרמניה בשנת 1835, שהוא מזכיר לו, הוא כותב לו שכבר אין איסור לקנות קרקעות בזכות מוחמד עלי, וקנו בתים בשכונה. הוא כותב לו, אני גם רוצה להשתתף, בעצם הוא מבקש את סיועו וכו', אבל הוא אומר, יהודים כבר קנו סמוך לשער העיר אחד, רחוק מיהודים, יהודים הכוונה לרוב היהודי, כרביעית שעה ויותר, אבל על כל פנים בתוך העיר וחומותיה. ויש שם בצד ההוא שוק אחד מיוחד, חוץ מהשוק הגדול שבאמצע העיר. השוק הגדול שבאמצע העיר זה אותם שלושה ארבעה שווקים עתיקים שכולנו מכירים במרכז השווקים, וקנו חצרות וכו' וכו'. והוא אומר, אם היה שם מלמד הגון לבני ועוד דברים שהם צריכים לבני ביתי, כי אני לא רוצה שהם יצטרכו ללכת כל יום מפה לרוב היהודי וחזרה, אז אני הייתי קונה גם כן ביניהם, כי מצווה גדולה היא לקנות בית בארץ הקודש, וכל שכן בעיר הקודש תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן וכולי וכולי. אבל יש ויכוח, כמה זמן הליכה זה שזה כל כך רחוק? כמו שהוא כתב, רבע שעה ויותר. בסדר, תלוי מה גילך, תלוי על זה, אבל כן, מרחק גם צריך לזכור שאחרי הכל הוא לא דבר אובייקטיבי, הוא דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. מה שבעיניי יתפס כבלתי אפשרי, יבוא שכני ויעשה אותו בעיניים עצומות, זה גם עניין סובייקטיבי ועניין של הרגל. אבל הנתון שהוא נותן של רבע שעה הליכה מפה לרוב היהודי, זה נתון ממוצע וסביר לחלוטין בהליכה של אדם ממוצע. זה הדבר. אבל הסיפור הזה לא היה כזה, מה שנקרא, ורוד וחלק. יש בעצם ויכוח, אנחנו צריכים לציין ולהזכיר אותו, ויכוח בין שני גורמים, גופים מובילים של ההתיישבות האשכנזית בירושלים. מצד אחד, רב צבי הירשלרן, שהוא ראש הפקועם, ארגון הפקידים והמרכלים באמסטרדם, אותו ארגון צינור שדרכו עוברות רוב התרומות מאירופה ואחרות לארץ ישראל, ויחד איתו רב ישראל משיקלוב, ומצד שני רב נתן נטע משיקלוב, בנו של רב מנחם מנדל משיקלוב, שהיה מנהיג העולים שכבר נפטר באותו שלב, שהם מנהלים בדו-שיח מכתבים ביניהם את הדיון, את הוויכוח, האם לקנות ולרכוש וכו', כן או לא. צבי הירשלרן לא מסמפת, לא מעודד, לא תומך בעניין הזה. רב ישראל משיקלוב גם כן לא תומך, אבל רב נתן נטע משיקלוב ואחרים הם ככה שולחים את ההתכתבויות ודיונים עדידים וכו' וכו'. אבל צריך להבין, הוויכוח הזה קורה אחרי שכבר יש בסיס ויש התיישבות, ואני לא אקריא כאן את רשימת שמות בעלי הבתים שיש, אבל צריך להבין, השאלה היא האם לקחת את ההתיישבות הראשונית הזאת ולהרחיב אותה כאן, או לבוא ולהרחיב ולהתפתח ולפתח את ההתיישבות היהודית בצד השני. וכותב רב נתן נטע ככה רק כמה שורות קצרות ממכתב מאוד ארוך, בעזרת השם יתברך התרבה שמה הכוונה בבפחותה, גם כן היישוב, ויושיב חורבות ירושלים, ובהמשך הזמן יעלה שם גם מקחי הדיורים כמו ברחוב היהודים, כי הידוע לי היטב, ודאי לא יפסידו הכל. יש ויכוח כלכלי, האם אנחנו משקיעים פה עכשיו והנדלן פה ירד או יעלה.
והוא כותב יותר מזה, כי גם אם היו שומעים לו, הוא כותב, אם הייתם שומעים לי, לא הייתם משקיעים כסף רב כל כך בבניין החורבה, וכן ברכישת החצר, החצר, מתחם יהודי אחר ברוב היהודי, סמוך לחורבה, לא נרחיב אליו, בכספי עקיבא לרן, אלא היו רוכשים חצרות לבתי כנסת, בתי מדרש ובתי מגורים דווקא ברוב המוסלמי, אשר שם הוזלו הבתים מאוד, וגם שם, בלי ספק, בקרב ימים לא כבירים, יהיה אם ירצה השם יישוב גדול. הלא הכל לפנים מחומת ירושלים תיבנה ותיכונן, ומה לי הכה ומה לי הטם. אז זה הדבר הזה וכו'. הזכרנו שרב ישראל משקלוב חולק על רב נתן נטע משקלוב, והוא כותב שקונים במקום רחוק בין הגויים, כמו 3/4 שעה במקום יהודים, בסדר? פה כבר משחקים עם הנתונים ושרוצים להראות שזה נוראי, אז הופכים את הרבע שעה ל3/4 שעה, ויש שם סכנה מרוצחים וגנבים, ולא ברצון חכמי ורבני ספרדים ומוני אשכנזים עושים את זה. ככה הוא כותב וכולי, והוא גם אומר וטוען שאחרים שם שקנו כבר בעצם ערך הנכסים שלהם ירד וכולי. אבל, ופה זה גם כן חשוב להדגיש, בתוך כל אותה התיישבות שקורית ומתרחשת באותם שנות ה-30, זה לא רק תלמידי הגר"א, בסדר, הם הראשונים ובאים, אבל אחר כך באים לפה, כמו שהזכרנו, גם היהודים הגרמנים מכל אלות, ובאים יהודי ארם צובע, ובאים יהודים מכל הקהילות, בסדר, לא סתם שהוא אומר שזה לא ברבני ספרדים, בסדר, זה לא סתם, אלא כי עוד עולים וקבוצות אחרות ואנשים פרטיים באים ומתיישבים. רגע, סליחה, וכולי, כן. הרוב היו רק ברוב היהודי או גם כאן? תחזור על השאלה. הולנד דויטשטאט. כן. היו רק ברוב היהודי או גם כגוף, כארגון, ככולל, כנכסים. תכף נגיע, נראה שגם כאן, אבל לא בתקופה הזאת. בתקופה הזאת זה יוזמות פרטיות של אנשים. מתי ככה פחות או יותר הקף עת נופלת, הדין מוכרח, שנרצה הקף נוטה לכיוון של הרוב היהודי, מסוף 1836, וזה אני חוזר עוד פעם ליהושע ילין, שמספר את הסיפור של אבא שלו, שמגיעים עוד אנשים ועוד אנשים ב-1860, ובאחל עוד אנשים חדשים לבוא מחו"ל להשתקע בירושלים, אז העתיקו רוב היהודים הדרים ברובע בפחותא את דירתם לרחוב היהודים, לחצרות הסמוכות לחורבת רבי יהודה החסיד. אז בשנת הקצב, 1836, העתיק גם אבי זכרונו לברכה את מגורו מבפחותא לרחוב היהודי. עכשיו צריך להבין שבשנת 1836 באמת, סוף 5 כבר, 6, מתחיל הטיפול המסיבי, האינטנסיבי, לשיקום, השגת הפירמן, ההיתר ובנייה מחדש של החורבה, ובונים את בית כנסת מנחם ציון, זאת אומרת, מתחילה השקעה במרכז קהילתי, במוסדות קהילתיים ברובע היהודי, אבל עדיין לא נפסק הסיפור הזה של ההתיישבות היהודית. עכשיו נעשה איזשהו רגע עצירה קלה מהסיפור ההיסטורי סלש כרונולוגי של ההתיישבות היהודית בבפחותא, ונעבור ונציין, הפתחנו גם במייל קצת עלילות דם, אז נעשה ככה הפסקה על הסיפור הזה של עלילות הדם. שתי עלילות דם מתרחשות כאן בקרב התושבים והשגרים בשכונת בפחותא. האחת מהם, הראשונה שבהם, היא עלילת הדם הראשונה שידועה לנו בארץ ישראל, כמובן שייתכן שהיו עוד נוספות, והיא קורית בשנת 1836. לא סתם בשנת 1838, זה קורה ליהודי שנקרא רבי יוסף אביגדור גוטליב, שהיה מכונה גם הקרח, כנראה אפשר להבין למה, שהוא קונה בית, וזה מסמך שמצאנו בארכיון בית הדין השרעי של ירושלים, בפרויקט שחייבים לתת לו את הקרדיט פה, פרויקט מאוד חשוב של פרופסור כהן עם שני עוזרים שלו, שלקחו ותרגמו תעודות מבית הדין השרעי, זה בית המשפט, אם נרצה, ששם מתנהל הכל, ירושלים, מהמאה ה-16, 17, 18 ו-19, יצא לאור בשלושה ארבעה כרכים עבי קרס, ונותן בעצם הרבה מאוד מידע אינפורמטיבי, משפטי, ממוסמך על הדבר הזה, שהוא קונה בית בשכונת בפחותא, משלם עליו 1,100 גרוש, יש לו שבעה חדרים, מטבח, בור מים וכו', אבל שנתיים לאחר מכן,
בתאריך 23 למאי 1838. מה שלענייננו ככה אולי כקוריוז מעניין עוד יותר, 23 למאי 1838 זה כ"ח באייר, ה' אלפים תק"ח, אנחנו 129 שנים ככה בדיוק לפני סיפורי שחרור ואיחוד העיר שסיפרנו. לסיפור של עלילת הדם הזאת יש כמה וכמה מקורות. יש ספר איטלקי שיצא ב-1850 שכתב אותו דמנדובי, לא היה אוהב ישראל גדול, אבל הוא מביא תרגום מערבית, הוא מתרגם לאיטלקית של אותו משפט, כמובן מתורגם הלאה. המשפט התרחש לפני משה לעיר בנוכחות המופתי רשיד אפנדי, עלי מחסן אפנדי, ראש המנזר היווני, זה הפטריארך היווני, הפטריארך הארמני והמתורגמן שלו, והכי חשוב אולי מכולם, אחרון חביב, מרדכי, בנו של ראש היהודים הפולנים. פולנים זה כינוי לאשכנזים, ואנחנו מעריכים שזה הכוונה למרדכי צורף, בנו של רב שלמה זלמן צורף, ומספר בגרסה הזאת הקורבן, כן, זה אותו חייל טורקי שהוא מסכן ונחה וקטוע יד ומחזר על הפתחים, ופתאום הוא רואה את הטלת של אותה חצר של היהודי פתוחה, והוא נכנס לשם ובקש מים, והיהודי אומר לו בוא תיכנס, תן לך מים, ואז איך שהוא נכנס היהודי נועל את הדלת, הוא כבר מתחיל לחשוד, שואל למה סגרת וכולי, היהודי כמובן לא עונה לו, ואז הוא רואה מבחוץ נאספים בחצר 50 יהודים, והוא מתחיל לפחד שיהרגו אותו, הוא מתחיל לצעוק, אבל היהודי ואשתו מרגיעים אותו ואומרים לו ששום דבר לא יקרה, אבל הצעקות שלו כמובן מביאות את השכנים הערבים ופורצים אל הבית ומשחררים אותו. זו הגרסה הטורקית, אם נרצה, הערבית הסיפור. היהודי מספר, הוא שוכב במיטה חולה, אשתו יוצאת לאיזשהו סידור, קנייה משהו, משאירה את הבית פתוח. הטורקי הזה שומע רעש, הוא רואה שמישהו קופץ לו מעל הגדר לתוך החצר, אותו חייל טורקי, ו... הוא בא לשחוט אותו, הוא מתחיל לצעוק, שודד, שודד, ואז באים באמת אשתו והיהודים ונועלים את אותו שודד, ואז הוא מתחיל לצעוק ומגיע העזרה וכו' וכו'. ויש עדים ערבים שבאים ומעידים לטובת החייל, ובנו של הקונסול הרוסי בא כחלק מאותו משטר קפיטולציות, מה שיקרה, מאותו עניין, לבוא ולהגן על היהודי, והיהודי משוחרר, אבל האירוע הזה ככה מאוד מטריד את המערכת, וכולם, גם הארגון הפקואם פונה לקונסול הרוסי כדי לעזור ולהרגיע, וגם לברון רוטשילד, ג'יימס דה רוטשילד בפריז, פונים אליו בצרפתית ופונים לקונסול עצמו וכו', ומספרים שם את הסיפור. ומה שקורה אבל, וחשוב לנו באמת מהסיפור הזה של הזה, שהם מתארים שם במכתב אחרי הסיפור, ושהוא זוכה כי השופט מה שנקרא ראה את הנבח היהודי הזה והבין שהוא לא יכל לעשות את הדברים, שבינתיים נאלצו היהודים לנטוש את רכושם ברוב הזה. מדברים על מאי 1838, שכן פחדו כי תקריות כאלה תחזורנה על עצמם. והיה מקרה התעללות אחר שם. והנזק לבית שלו הוא 30,000 גרוש. והקורבן פנה כדי שהם ייצגו אותו וכו', והוא נתין רוסי, אז פנו לנציג הרוסי. אבל בסופו של דבר כנראה שהאירוע הזה היה מאוד מאוד לא פשוט, כי במרץ 39, 10 חודשים לאחר המקרה, אותו יוסף פינשי גוטליב, פינשי זה היה הכינוי שלו, נפטר מפצעיו, ואז כמובן שהפקואם שולחים משטב נוסף ומה שהקראנו זועקים את הזעקה. וצריך להבין שכן, שכבר כשאנחנו מדברים על סוף שנות ה-30, דיברנו על 36, התחלה של התמעטות היישוב כאן, כבר ב-1838 מקרה מאוד חריף, מאוד חריג, שנותן ליהודים תחושה מאוד חזקה של סיכון לגור כמיעוט במרחק וכו'. הזכרנו עלילות דם, הזכיר ככה עלילה דם אחת נוספת שהייתה אמנם הרבה שנים אחר כך, בסוף שנות ה-70 של המאה ה-19, שמספר על זה דוד ילין. בסדר, אוגוסט 1898, תיקון. למה אמרתי סוף שנות ה-70? ב-1875 הזכרתי וציינתי, אבל נזכיר שוב, שער הפרחים נפתח. עד אז השער עצמו איננו שער אלא פשפש. מבניית החומה 300 ומשהו שנה הוא פשפש. ב-1875, אם דיברנו, לא דיברנו, אבל כולם יודעים, 1860 יציאה מהחומות ומתחיל יישוב יהודי וערבי מחוץ לחומות, מתחילה יותר תנועה, אז 1875 נפתח הפשפש. וב-1898 מספר לנו דוד ילין על אותה עלילת דם
שהפעם הסיפור הוא על שתי, ביום רביעי החולף באו שתי משפחות מאחינו בעגלה מיפו לעירנו. ותבונה העיר הדרך שער הורדוס, שער הורדוס הלא הוא, שער הפרחים הלא הוא בבל זהרה, הפונה אל שכונת המוסלמים שבצפון מזרח העיר העתיקה. למה הם נכנסו דרך שער הפרחים? כי ביתם קרוב לשם, ובעגלתן תיבת חפצים. והיגש השומר הניצב ליד השער מטעם חברת חירת החבק, הטבק, סליחה, סוג של מוכס מטעם חברת הסיגריות, לראות שלא מבריחים פה טבק, ועושה חיפוש בעגלה, הוא פותח את תא מטען, רואה שאין, נותן לעבור. הם שכחו מהכל, אחרי שלושה ימים, דפיקות בדלת, באים שוטרים, אומרים להם, מה? הגיע אותו שומר למשטרה, והוא מעיד שהוא ראה שם ילדה קטנה חיה, שוטר נוצרי, ילדה נוצרית, והוא אומר, זה ילדה נוצרית שגנבו כדי לעשות מה שנקרא מצות לפסח. אבל אוסרים את האנשים האלה, יומיים הם במאסר, ואז מתחילים ככה להפעיל את הראשון לציון הרב אלישר, ובסופו של דבר כנראה הם משוחררים. כשהזכרתי שני נתונים מעניינים, בסדר, לענייננו, א', גם הנתון הזה של תנועה יהודית ותנועה בכלל דרך השער, וגם נוכחות וגרים, וזה סיפור ככה של העניינים האלה. נחזור ככה למי שעוד יש כוחות, מי שלא, שינוח, שיצבור כוחות להמשך. אנחנו חוזרים חזרה לסדר, עוברים לשנות ה-40. שנות ה-40, אני אזכיר בקצרה מאוד את מה שאומר דוקטור מורגנשטרן, אפשר לקבל, אפשר לחלוק, חשוב לציין, על משבר שנת התור. שנת התור, ה' אלפים תפרש, או בעברית שנת 1840, על ציפיות מאוד גבוהות להגעת המשיח בשנת 1840, שנת התור, בגלל הפסוק, מה שכך שאומר, כל התור נשמע בארצנו בפסוקי הגאולה, והואיל ומשיח לא בא וגם לא מטלפן, אז הוא מתאר, ככה התזה, תיאוריה שלו אומרת, משבר אמוני גדול שפוגע באותה קהילה פרושית של תלמידי הגר"א, שגורם לשבר ולירידה. בכל מקרה, בוודאי שבתוך העיר העתיקה המאזן בין החלק הצפוני לחלק הדרומי זה שנים של יציאה יותר גדולה, הגירה מבחוטה לאזור הרובע היהודי, ובאותם שנים גם מתחיל לאט לאט לחלק הדרומי של הרובע המוסלמי והתמעטות של היישוב פה. ואנחנו לא נעבור וכולי, אבל בשלב הזה אנחנו כבר מתחילים למצוא מכתבים של בעלי חצרות שפונים לבעלי ממון יהודים, ידועים סליחה, כדי לפנות אליהם בבקשה שיעשו טובה ויקנו את החצרות הפרטיות שלהם ויהפכו אותם לדיור מה שנקרא ציבורי לעניים. כי אם יקנו הרבה דירות שיהיה דיור ציבורי ככה, סוג של שכונת עמידר אם תרצו, אז אנשים שגם ככה מצבם הכלכלי לא משהו יסכימו ויבואו לגור, ואולי זה. אז למשל ככה יש רב שמואל מרוגצ'וב שכותב איגרת, לא נקריא מפאת קוצר הזמן, אבל ככה כנקודות אנחנו רואים שם את ההיקף שהוא מתאר של חצרות ובתים יהודים בבחוטה. אנחנו מקבלים תיאור של המצב הטוב, וגם אם נניח שהוא ככה איפה קצת את המציאות, אז עדיין זה איפה קצת ולא הרבה, ושהן עומדות ריקות והם חפשים למכור אותם, שהאנשים לא גרים כדיור לעניים. אבל זה לא מדובר על התרוקנות ואובדן טוטלי, ודי אם נציין ככה רק דמות אחת שעוד ממשיכה וגרה כאן במשפחה שגרה בשנות 1840 והלאה, משפחת בסן. משפחת בסן, יצאו ממנה שתי דמויות מפורסמות, אחד זה הצלם הירושלמי צדוק בסן, והשנייה זה המשוררת הפתח תקוואית, אולי צריך לומר, אסתר רב, שכידוע הרי גם פתח תקווה היא תולדה של ירושלים, והם גרים כאן ככה בנושא הזה, והם לא לבד, כי יחד איתם גרה גם משפחת לאון, בן ציון לאון, ואבא שהיה מפורסם, ואבא שלו, והדוד שלו, ועוד רבים ורבים אחרים. והיישוב כאן ממשיך. לא רק שהיישוב כאן ממשיך, שאלת שיושב שם על הגדר בפינה לגבי התיישבות של כולל הוד. סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, כולל הוד מתחיל להעמיק אחיזה ולדאוג לדיור ככה בצורה מסודרת בירושלים. פרויקט שבסופו יצא מה שאנחנו מכירים עד היום בתור בתי מחסה. אבל כשקונים את הקרקעות בירושלים בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, אז מה הם קונים? הם קונים קודם כל קרקעות פנויות שאפשר לעשות עליהן בינוי. איפה יש קרקעות פנויות שאפשר לבנות עליהן? בקצוות.
או בקצה הדרומי, צמוד לחומה הדרומית של העיר העתיקה, איפה שנמצאים עד היום בתי מחסה, או בקצה הצפוני, צמוד לחומה הצפונית של העיר העתיקה. והם קונים את הקרקעות בשתי המקומות, קונים גם את הקרקע של מה המגרש שיהיה בתי מחסה, וגם קונים את המגרש שנמצא מאיתנו, ממש מאיתנו, ודרום מערבה. בסדר, אפשר לראות את החנויות, וכשנכנסנו, אמרתי מי שיסתכל, יסתכל, ככלל החנויות, וגם הבית שנמצא פה, וגם בית הספר, ככה שתי הקומות שמציץ פה מעל, אלה בניות חדשות. מה זה חדשות? 1940, 1950, החנויות זה בכלל 1960, כבר התקופה של השלטון הירדני. עד שנות ה-40 כל האזור פורק. למה? כי הכולל קונה את המקום הזה, והם מתכננים לבנות שם המקום. אבל, למה הם לא בונים? כמו כל פרויקט בנייה, מתעכבים, ואז מגיעות הפרעות, ראשונות כבר 1920, ויורדים מזה, ולא בונים, אבל הרכוש הזה ככה נשאר רשום ברישומים שהם לאו דווקא רישומים משפטיים, ועל זה אולי ניתן איזה מילה בסוף על הנושאים המשפטיים. וככה זה, קנו את המגרש, קנו את הדברים, ויש ככה כמה וכמה גם בני הכולל שמנסים אחרי מלחמת ששת הימים לאתר, וגם כמה חוקרים, והם מביאים מכל הסימנים את העניין הזה לזהות את המקום, גם העיתונאי בצלאל לנדוי וגם דוקטור אריה קימלמן שעסק רבות בחקר רכוש יהודי מהמאה ה-19 כאן בעיר העתיקה, שזה היה בהחלט האזור הזה, שבין שער הפרחים לבין בית הספר, לא זה, אלא שנמצא כאן למטה בהמשך. בסופו של דבר, כמויות רבות של תושבים, אמרנו, אולי לא היו, אבל כל אחד שהיה, היה באמת אנשים עם סיפורים של עולם ומלואו, אני מדלג ומדלג, כי אי אפשר ככה לבוא ולפרוט כמובן את כולם, גם לא את המעניינים שבתוכם. ואם דיברנו על זה שכל אלהוד בא לרכוש כאן, אז כל אלהוד הוא לא היחיד, גם כולל גליציה וגם נוספים, ובהמשך נדבר על הנוספים, אבל כולל גליציה, אותו חבל ארץ בגבול פולין-אוסטריה, תלוי באיזה שנים אנחנו נמצאים בחלוקת הזה, אבל חלק מהקיסרות האוסטרו-הונגרית, בחלק האוסטרו שלה, רוכש כמה וכמה נכסים. כמובן יש את החצר המפורסמת הצמודה לגגות של השווקים, חצר גליציה בקצה הדרומי של הרוב המוסלמי, אבל גם קונים נכסים שאפילו על כמה מתוכם אנחנו יודעים היום להצביע בדיוק, ממש בתוך השכונה בפחותה, מזרחה מאיתנו כאן לכיוון החומה. ועשירים בני העדה, תורמים ואחרים, מקדישים בעצם והופכים פה את הסיפור לדיור ציבורי. מה שחשוב לנו בנושא הזה, זה מכתב משנת 1922. אנחנו כבר מתקדמים הלאה קדימה. 1922, אנחנו כבר אחרי הפרעות של 1920 ו-1921. וממונה כולל גליציה שולחים מכתב לרב הראשי לארץ ישראל דאז, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, שהתפרסם בין היתר רבות בזכות קרחי האגרות שהוא כתב, אגרות הראיה, אבל יש ספר מעניין שנקרא אגרות לראיה, שבו מקבצים מכתבים שהוא קיבל כרב ראשי, ואחד המכתבים האלה מסיוון תרפ"ב 1922, זה ממונה כולל גליציה על דף לוגו וכולי, הם כותבים שאלה: בעיר העתיקה, ברוב הבפחותה, קרוב לשער העריות, יש לכוללנו חצר בו שבעה חדרים שלפני יותר מ-40 שנה, בסדר? זה זורק אותנו לשנות ה-70 של המאה ה-19, קנתה אותו נדיבה אחת והקדישתהו לשם כוללנו על מנת שידורו בו עניים על פי גורל חינם. ואז הם מתארים לנו ונבין ככה דברים על ההתגלגלות של ההתיישבות פה. ובהיות הרובע הזה כולו מוסלמי ומיושב מהמון מושחת ופראי ורחוק מאוד מיישוב יהודי, לכן עומד החצר הנזכר ריק מאדם זה הרבה שנים, עד שנגנבו דלתותיו וחלונותיו וכל מכשיריו, ואין שום יהודי, אפילו היותר עני, רוצה לסכן נפשו ולדור בחצר כזאת. ואפילו בשנים הקודמות, בשנות השקט, כשדרו ברוב הזה איזה משפחות עניות, קרו כמה סיבות רחמנא ליצלן ומקריות לא טהורות כידוע לאנשי ירושלים, ובייחוד בזמננו זה כמובן, ולדעתנו הרי הוא בכלל חורבה שאסור להיכנס לתוכה וכו' וכו'. ובהיות שנזדמן לנו נוכרי מוסלמי שרוצה לקנותו, שואלים אנחנו מכבוד הדרת גאונו אם מותר לנו למכור החצר הנזכר לנוכרי, על מנת
שבדמיו נקנה טרף ומיד מגרש מחוץ לעיר על שם הנדיבה בעלת החצר, ונבנה עליו בתים בהזדמנות הראשונה לעניי כוללנו, ונבקש וכו' לתשובה מהירה בכתב וכו' וכו'. יכול להיות מתקפתם? אנחנו... הגיעה תשובה? לא יודעים, לא, אין לנו את המכתב עצמו של התשובה. אבל אנחנו יש לנו כמה סיבות טובות להעריך שהתשובה הייתה שלילית. קודם כל, העובדה שעד היום יש נכסים שנמצאים בבעלות, אבל יכול להיות שזה מדובר על חצר נוספת, כי הרי לכולל גליצה היו 5, 6, אולי אפילו 7 חצרות כאן. אבל אפשר גם להניח שהרב נתן תשובה שלילית, וכאן בקצרה אפשר לחזור ולראות שאלה שעלתה, וזה נוגע לעניין אחר, אבל בית החולים שערי צדק, כרוב בתי החולים של ירושלים, גם הוא נוסד בתוככי העיר העתיקה. וגם הוא לא נוסד ראשית המאה ה-20, אלא כבר בשנות ה-60 של המאה ה-19, בפעולה של אותה קהילה של יהודי גרמניה, והם רוכשים בניין גדול ברחוב שנקרא היום מעלות המדרשה במרכז הרובע המוסלמי, כדי שישמש את בית החולים ליהודי ירושלים, שזה משהו שחסר להם. אלא שהתנגדות של האפנדי המוסלמי, השכן שלהם, שהיה איש בעל כוח והשפעה, גורמים לכך שהם צריכים לנסות ולהפעיל את השגריר הגרמני בקושטה, והם עושים את זה, ועדיין הם לא מקבלים את האישור, וגם בתקופה הטורקית צריך אישורים לכל דבר, אישור לבניית בית חולים. ובסופו של דבר יש להם שם חצר עם בורות מים והכל, שבית חולים הם מנועים מבחינת השלטונות לבנות בה, והם פונים לרבני ירושלים דאז, הרב אלישר והרב סלנט, לגבל היתר למכירה, כי הרי אסור במובן הפשוט למכור, ליהודי למכור קרקע בארץ ישראל לגויים, מה שנקרא מצוות לא תכונם. שם בסופו של דבר, א', זה נמכר לכנסייה לקתולית, בסדר? לפטריארך הלטיני של ירושלים. הרב שמואל סלנט נותן להם תשובה שלילית בזנתית, כמו שאומרים בצבא, איסור באיסור חמור. הרב אלישר נותן תשובה מאוד ארוכה ומורכבת, עם איזשהו פתח להיתר. העניין הוא שבסופו של דבר הם לא ממש חיכו להיתר הזה, וגם העובדה שקהילה אשכנזית שנקרא כבדה, היא תסתמך דווקא על הפסק של הרב הספרדי ולא אשכנזי, זה גם כן ככה. אבל הדיון הזה נעשה וממשיך הלאה. אגב, הם מקבלים תשובה כנראה גם שלילית מהרב קוק, הם פונים איזה עשור אחר כך, כולל גליציה פונה לרב מינצברג, הרב של העיר העתיקה, ומנסה לקבל את ההיתר שלו. הרב מינצברג נותן להם פתרון בדחק דחק דחק, אומר להם, אם אתם תצליחו לא למכור, אלא שהערבי הזה ייתן לכם, יעביר על שמכם נכס במקום שאתם רוצים, תוכלו להעביר על שמות הנכס הזה כחליפין, אבל לא שיהיה מעורב כסף בדבר הזה. אנחנו באמת ככה, אני רוצה לדלג ולמהר כי יש לנו עוד מה להספיק, אבל רק ברמה של ראש פרק נזכיר, קהילה מאוד מיוחדת שחיה כאן וזכתה לשם המאוד מופלא, כולל דגיסטן. דגיסטן, חבל ארץ בערי הקווקז, שמגיעים משם כמה מנהיגים יהודיים של הקהילה שם לארץ ישראל, ביניהם אחד שנקרא דוקטור, היה רופא, שרבט אניסימוב, שהוא היה גיסו של הרב הראשי, הרב יצחקי של הקהילה שם, והוא מגיע לכאן והוא מנסה לייסד כולל, למרות שזה נשמע אשכנזי וזה אשכנזי. כולל זה רק למי שעדיין לא, זה לא הבית מדרש שיושבים אברכים ולומדים, אלא זה שם קוד לקהילה אשכנזית בירושלים, בניגוד לעדה שזה קהילה ספרדית. והוא יהודי מרתק, ובאמת חי כאן בשכונה הזאת משנות ה-80, 90, ממש עד לשנות ה-20 של המאה ה-20. הוא סוחר בעתיקות, הוא עושה באמת דברים אחרים. גם הקבלן הירושלמי הידוע חיים רפאל הכהן, שעולה מפרס עם משפחתו, עם אביו, שהיה רב תלמיד חכם, דבר ראשון הם עושים, מגיעים לירושלים, לילה ראשון במלון, יוצאים מהמלון, תופס אותם איזה יהודי אחד ספרדי, אומר להם, תשמעו, אני אתן לכם את הבית שלי, אני מוכר לכם עכשיו, אני אלך לחפש לעצמי בית אחר. איפה הבית? בבבחוטה. והוא מתאר שם, חיים רפאל, אני לא אקריא, למרות שזה בספרו אבנים בחומה, אפשר למצוא את זה, זה מאוד מעניין, איך הם בבוקר קצת קמים, מתחילים להרגיש קצת מרומים. אבא שלו היה טובל בחמם אל עין, זה בית מרחץ בצומת רחובות הגיא חלדיה, זה קצת רחוק לו, היה מתפלל בכותל, זה היה רחוק לו, הילדים היו צריכים ללכת לתלמוד תורה וזה, זה היה רחוק להם, ובסוף הם באים ועוזבים את זה. אבל עדיין נשארים כל מיני יהודים ומשפחות ואחרים ככה,
שממשיכים לגור פה. דפוס מונזון, דפוס הליטוגרפיה הראשון בירושלים שהיה שייך למשפחת מונזון, שגם הייתה מחזיקה את המפתחות של בית כנסת החורבה ושל קבר רחל. אחד הצאצאים הלך לא מזמן לעולמו, שמעון ברמץ זכרו לברכה, שככה החזיק את זה. אז הדפוס מוקם פה ורק אחר כך הוא עובר בשנות ה-90, רק אחר כך של המאה ה-19 כמובן עובר לרובע הארמני. ועוד משפחה מאוד מעניינת ככה שחיה כאן, משפחתו של מרדכי בוליס והוריו. בוליס זה לא היה השם משפחה המקורי שלו, אלא בוליס זה השם משפחה שהוא קיבל בגלל העבודה שלו, כי מרדכי עבד בבוליס, הוא היה השוטר של ראש העירייה הראשון של ירושלים. עירייה בירושלים זה המצאה של שילי המאה ה-19 וסלים אל-חוסייני, משפחת חוסייני ידוע שהראש העירייה הראשון היה אפנדי, והיה לו שומר ראש שהיה גם פקיד, גם מזכיר וגם מגיש התה כמו שנראה, שנקרא מרדכי שרגא, וזכה להקים מרדכי בוליס. היה לבוש ככה כמו שוטר וכל הדברים, והיה חי כאן בשכונה הזאת עם הוריו. הסיפור המעניין הוא גם היה צריך מה שנקרא גם אכיפה עירונית, בסדר, לפנות את הרוכלות, הדברים האלה, מה שהיום העירייה אולי לא עושה, אז שהיה פקיד אחד עשה הכל, הוא גם עשה את הדברים האלה. אבל סיפור מעניין שהגיע השח הפרסי דאז, בא לירושלים ומגיע גם בין היתר לביקור של כבוד בלשכתו של סלים אפנדי, סלים חוסייני ראש העיר. ומרדכי הזה בוליס הוא היה, כמו שאמרנו, הכל בכל מכל, והוא גם זה שהיה מגיש את השתייה, כמובן לא שתייה חריפה אלא לימונדה או משהו כזה. והמוסלמים האדוקים, וכנראה שהפרסים כמו שהם היום האדוקים כל כך, גם אז היו אדוקים, לא היו לוקחים שתייה מידיים של כופרים, יהודים ונוצרים. והוא מסתכל לשח על מרדכי בוליס ואומר לסלים חוסייני, זה נראה לי שהוא יהודי, מה זה, איך אתה שותה? סלים חוסייני היה חפפן, בסדר? לא היה דוס כל כך, חוסיינים בכלל זה לא משפחה דתית. גם חאג' אמין שהיה מופתי של ירושלים היה יותר מופתי פוליטי מאשר דתי. אבל אומר לו ראש העיר כאילו, לא, מה פתאום, חלילה לי להשתמש ביהודי, הוא מוסלמי טהור. אז השעה אומר, יאללה בוא ניתן לו איזה בחינה, שואל אותו איפה הקיבלה, הקיבלה זה כיוון התפילה. כמובן שמרדכי בוליס שחי בין ערבים ידע הכל, ואז הוא ביקש ממנו סליחה שהוא חשד בו שהוא יהודי טמא וכו', ואחר כך שהוא יוצא הסלים חוסייני ומרדכי בוליס מחליפים כאפות, הלחם עבדו על אותו אחד, על אותו השער הפרסי, וככה עוד רבים אחרים. קצת חזרה כן לנתונים, בסדר, למספרים. הזכרנו שזה דבר שהוא קשה גם אולי משעמם הרבה פעמים אנשים, אבל הוא חשוב. בשנת 1897 הזכרנו יש עירייה, סוף המאה ה-19 יש עירייה, יש גם בחירות. יש בחירות, צריך להתחיל לארגן את רשימות הבוחרים. מי שמתמודד לעירייה כנציג יהודי זה יהושע ילין. הזכרנו אותו הרבה, יהושע ילין, בסדר, בן לראשוני השכונה. והוא עושה רישום של חצרות בבעלות יהודית בעיר העתיקה כדי משקל לקבל כמה שיותר בזאבים, קוראים לזה היום, בעלי זכות בחירה יהודים. ומה שהוא מונה, הוא מונה בבפחותה 6 חצרות בבעלות יהודית שבהם 19 משפחות. אני אשים את הסוגריים הראשונות שהמניין הזה הוא רק מניין של נתינים עותמנים, כי רק הם מצביעים בבחירות לעירייה, ורבים רבים יהודי ירושלים היו נתינים זרים. אבל אם נרצה את זה כאחוזי, גם מבחינת נדלן, חצרות, וגם מבחינת תושבים, אנחנו מדברים על 2% מיהודי העיר העתיקה כולה, כולל הרובע היהודי, בסדר? לא זה. כשבשנה מקבילה פחות או יותר שעושים בדיקה, ברובע המוסלמי בסוף המאה ה-19 גרים 25% מיהודי העיר העתיקה. מתוך ה-25% האלה 2%, ובפחות ה-23% באזור הדרומי, מה שנקרא, היה נקרא רחוב חברון, היום נקרא רחובות הגיא, מעלה חלדיה, שריה וכו'. אנחנו ככה, מה שנקרא, נסיים את החלק הזה של הסקירה לפני שנצא לראות, כמו שאמרתי, 2 בתים לדוגמה עם סיפורים אמנים מיוחדים במשפחה מיוחדת, אולי מיוחדת בעוד. מי שהיה איתנו בסיור בפסטיבל האור, אז הזכרתי חלק ממקורות המשפחה, המשפחתה של רחל גרין. אם אני אצליח ככה, אולי נצליח גם להראות ככה תמונות של הסיפור הזה. משפחה שתחילתה בגרמני שמתגייר גר צדק, היה נקרא פטר, נעבור את שמו לדוד, דוד קלאסן, ועולה לארץ ישראל עם בן ובת. כשהוא מגיע לארץ ישראל זה שנות ה-60 של המאה ה-19, מונטיפיורי שבאותו זמן רוכש פרדס ב-
על יד יפו, בסדר? איפה הוא רכש לו סתם, ידע לבחור מיקום טוב על נתיבי איילון. על נתיבי איילון, מה שהיום שכונת מונטיפיורי, והוא רוצה שיהודי ארץ ישראל יעברו ויפעלו ויגדלו ויהיו חקלאים, אבל יש לו בעיה אחת קשה. אין להם מושג איך עושים את זה, ואין חוברת הפעלה. אז דוד קלאסן, שמגיע מרקע חקלאי מגרמניה, הוא המעבד הראשון והמורה דרך של אותם חלוצי טרום העלייה השנייה, שעלו כבודדים בודדים, סטודנטים יהודים מרוסיה, שלא באו בחבורות של העלייה השנייה, אלא באו קודם לכן אפילו טרום העלייה הראשונה, אבל באו לחקלאות בארץ ישראל, והוא מדריך אותם, איך עושים את הדברים. איזה שנה זה היה? זה שנות ה-70 כבר של המאה ה-19. באותו זמן יש לו חלקת אדמה שלו, שהוא מחכיר אותה לדמות אחרת, שאני רק אגיד אותה בשם, וורדר קרסון, הקונסול האמריקאי הראשון בירושלים, שכיהן אולי בתקופה הקצרה ביותר, אבל גר צדק סיפור בפני עצמו שלא נרחיב בו כאן. ואחר כך הוא עולה לירושלים, מתחתן, דוד מתחתן כאן עם מירקה שמיד. מירקה שמיד הייתה אשתו של יודל שמיד, שהיה אחד מנרצחי הטרור הראשונים בירושלים, ואפילו לא נספר ברשימה עוד. וכאן נולדת להם ביתה המשותפת רחל, רחל גרין, שהיא גרה כאן בשכונה הזאת, בשכונת בפחותה, וגם כשכולם מתחילים לעזוב וכולי, היא לא עוזבת וממשיכה לגור כאן. למשפחת לרחל גרין ובעלה אברהם חיים גרין נולדים ילדים, אחד מהם שנקרא מרדכי גרין, מבקש להתחתן עם דבורה ויטנברג. דבורה ויטנברג, אחייניתו של משה ויטנברג, העשיר הגדול של ירושלים, שחי לא רחוק מכאן בגבול השכונה ברחוב הגיא, אבל בעיני משה ויטנברג לא מוצא חן העניין הזה והסיפור הזה שאחייניתו, ילדים לא היו לו, תתחתן עם, לא עלינו, בן של גיורת, או יותר נכון נכד של גר שזה וכו', והוא מאיים עליה בנישול מהירושה. אבל היא לא מתרשמת מהעניין הזה, כנראה שהייתה צעירה ולא הבינה כמה זה הירושה של ויטנברג וכמה זה דבר קשה לוותר עליו. והם מתחתנים, והם גרים גם כאן בשכונה ליד האימא, ליד רחל גרין. ומרדכי גרין, שחלק בירושה של ויטנברג אין לו, צריך להתפרנס, והוא סוכן מכונות התפירה זינגר. הערבים מכנים אותו בגלל זה אבו זינגר, והוא, שנקרא, מכאן יוצא לכל ההר, שדירת ההר, שכם, חברון וכל המקומות, והוא משווק, מתקן ומדריך על מכונות התפירה של הפירמה אולי המפורסמת ביותר, זינגר. להם, לשני בני הזוג האלה, נולד בן שנקרא עקיבא. ועקיבא הזה מחליטה אמא שלו דבורה לדבר איתו רק עברית. לא יודע אם זה קשור לעובדה שבן יהודה עזר לדוד שלה לקנות את הבית, אבל רק עברית, ובאמת מדברים איתו רק בעברית, והם חיים כאן עד, יחד עם הסבתא, ממש כמעט עד לשנת תרפ"ט. כשעקיבא הזה לימים גדל ונכנס ככה לתוך שירותי כוחות הביטחון הישראלים, הוא מקים בשנת 1948, מקים את הגדנ"ע, ולאחר מכן כשהוא משתחרר מהצבא הוא עובר לקק"ל וכל נטיות האקליפטוסים וכו', וכמובן שבהוראתו של בן גוריון מעברת את שמו, וכאדם שכל חייו התעסק עם הדברים האלה, זה נקרא עקיבא עצמון. וזה הסיפור ככה של המשפחה. הסבתא רחל גרין נשארת למרות שכל השכנים האחרים עוזבים ב-1920 בגלל הפרעות ובגלל הריחוק. הערבים בדרך כלל מכבדים אותה, לא פוגעים בה ולא מטרידים אותה, היא עוזרת להם בתרופות, היו מכנים אותה, כותב פנחס בן צבי גרייבסקי, כותב ירושלים של ראשית המאה ה-20, כותב, היו מכנים אותה רחל אמנו, והיא גרה כאן עד לתרפ"ט. בסדר, בפרעות תרפ"ט גם לה כבר אין ברירה, וגם היחסים והקרבה הזאת כבר לא עוזרים, והיא עוברת לחלקו הדרומי של הרובע המוסלמי, לחצרו של מנדל רנד, אבל זה כבר באמת אחרית ימיה, ומשם היא הולכת לבית עולמה. שני ניסיונות לסיום, ממסדיים ציונים, יש להתיישבות בפחותה. שניהם נעשים בראשית המאה ה-20,
ועד הצעירים לארץ ישראל, אם אנחנו הולכים עכשיו לשנים שאחרי מלחמת העולם הראשונה, והמשרד הארץ ישראלי, בניהולו של דוקטור טחון, שולח את הארכיאולוג המפורסם, שהוא גם אבא של ארכיאולוג מפורסם אחר, פרופסור ליפה סוקני, לבחון נכס של יהודי בשם כהן שנמצא כאן בשכונת בפחות על יד שער הריות, וסוקני כותב מכתב חזרה לטהון לכבוד מנהל המשרד, הלכתי לראות וכו' וכו', הוא כותב איפה זה נמצא וכל זה, צמוד מה שנקרא למה שהיום כנסיית סנטה אנה, ושהיו כאן יותר, אני לא אקריא בגלל הזמן ובגלל המואזין, מפרט על המקום, עושה חישובים של גודל מגרש ואיזה גודל בניין אפשר לקנות, אומר המגרש אינו יכול לבוא בחשבון כי פעוט הוא מחוסר כל צורה, אבל המקום הוא גבוה למטה, נראה לי שהוא גבוה ממגרש מקום בית המקדש, בסדר, ובזה הוא צודק, גובה הר הבית, הכיפה 740 מטר מעל פני הים, שער הפרחים פה אנחנו 760 כמעט מעל פני הים, המראה על הסביבה מרהיב את העין ואת הלב גם יחד, הר הבית הוא מסגד עומר מצד דרום, נחל קדרון, בתי הקברות של היהודים, הר הזיתים והרי הצופים מצד מזרח לצפון, המקום כולו רחוק משעון העיר והמונה, מה שאומר שכשהוא ביקר פה הוא לא שמע את המואזין, והמקום מסוגל לעבודה שקטה, לחוזה חזיונות והוגה דעות גם יחד, והוא כותב, לפי דעתי צריך לשים לב למקום הזה ולהשתדל לרכוש לעת עתה קודם כל את החצרות השייכות ליהודים שביחד תתחברנה בשטחן למגרש גדול למדי, בין החצרות האלה יש רק רצועה קטנה של ערבי, אפשר יהיה לכובשה ונקל ממנו, ויש עוד רצועה קטנה ששייכת למנזר הצרפתי סנטאנה, שגם אותה נוכל להוציא מידיהם תמורת רצועת אדמה אחרת שניתן להם במקומו, ואחרי זה נוכל אולי גם להוציא חלקות אדמה אחדות שהערבים גזלו מאחינו, ומאחורי הבתים האלה נמצאות כאן קברות אדמה גדולות פנויות המשמשות כעת למזרת תבואות שונות לפלחים שחכרו מידי בעליהם, אולי אפשר יהיה אחר כך לרכוש גם את זה. עוד הוא כותב, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, המקום הזה מסוגל לפי דעתי למוסד ארכיאולוגי, ארכיאולוג או לא ארכיאולוג, בשביל חקירת הארץ ולבית נכות בעברית מוזיאון על ידו, וצריך למהר בזה ולא להחמיץ השעה, כי בני המנזר לוקשים מזמן עיניהם על החלקות האלה, והוא מציע את עצמו להמשיך לקדם את העניין. אז שני דברים מעניינים מעבר לכל הדברים המעניינים על ריבוי האדמות, על האדמות שנגזלו, א', עדות על העובדה שכבר השטחים הריקים פה בצפון מזרח העיר העתיקה התחילו לשמש למזרח, מה שאמרתי לכם שבעיניי ראיתי עד לפני 10-15 שנה, 15 לפחות, תיקון, שימשו עדיין למזרח, מה שהיום הופכו להיות מגרשי ספורט. והדבר השני, הרעיון שלו לבנות את אותו מוסד ארכיאולוגי בבית נכות שבסופו של דבר יצא לפועל על ידי אחרים, אבל סך הכל כמה מטרים צפונה מחוץ לחומה. התוכנית הזאת לא יצא לפועל כי ועד הצירים לא תקצב אותה, אבל אנחנו יודעים שהמשרד הארץ ישראלי שישב ביפו בניהולו של אותו דוקטור טמון כן היה מעוניין לקדם את התוכנית, והם כותבים, קודם כל הם כותבים לו שתודה רבה לזה ושהוועד כרגע לא נותן כסף לקניות והם לא יכולים לעשות, אבל הם מבקשים ממנו שיאסוף עוד ידיעות ועוד מודיעין מה שנקרא, ושולחים לחיים ויצמן שהיה מראשי ועד הצירים, שולחים לו את המכתב של פרופסור סוקניק ומבקשים ממנו שיעיין בזה שוב ויחשוב על זה בחיוב, ואנחנו אמנם אנחנו לא נותנים, הם מרגיעים אותו, אנחנו בגלל ההחלטה שלכם שלא רוכשים קרקעות אנחנו דוחים עכשיו כל הצעה לקניית אדמה גם על המגרש המדובר, ואנחנו רוצים לשמוע מכבודו איך להתייחס ואולי לחשוב וכו' וכו', כי זה מקום היסטורי ויפה מאוד, וככה הם מנסים להגיד, וזה באמת ניסיון אחד. היה ניסיון נוסף לפני כן שלא נרחיב ונספר עליו את הנושא הזה. היום כאן בחצר הזאת, בסדר, גרים כבר כמעט 30 שנה שתי משפחות יהודיות, ויש כאן גם כן גן ילדים, מעון לילדים של של השכונה. בכלל האזור שקרוב לשער הפרחים שנלך לבקר תכף, שתי בתים לדוגמה ממנו, שתי בתים מסיפור היסטורי, גרות 15 משפחות יהודיות באזור הזה של בפחותה, האזור שקרוב לשער הפרחים, לא כולל החלקים מה שנקרא שכבר צמודים לרחוב הגיא או בית הצלם עם התצפית שאולי עוד נספיק ונגיע אליו גם כן היום. ההסתדרות עם השכנים,
היא תלויה בגדול ביחס הכללי והכולל. סך הכל יש עם השכנים הקרובים כן יחסי שכנות סבירים ותקינים, אבל אפשר להבין שבאופן טבעי, כשלכולם ברור, ותמיד אנחנו היהודים האחרונים להבין מה קורה מסביבנו, וכשברגע שלכולם ברור שהסיפור זה לא יהודה ושומרון או כן או לא, יש לנו פה נקודה אחת לא רחוקה שעליה הכל יקום ויפול, כמו שהוכח אצל אהוד ברק בשנת 2000 באותו מסע ומתן, וזה הר הבית, אז אפשר להבין שכל ההשפעה וכולי חודרת ומשפיעה גם עליהם, כל העניינים סביב הר הבית והדברים האלה, וזה ככה, בסדר, אפשר להבין, אם השנה האחרונה יש כל מזרח ירושלים אירועים והרכבת הקלה הזה, אז גם פה, למרות שברוך השם בסך הכל בסדר, אבל ימים לא תמיד כתיקונם ולא תמיד זה, ולצערנו, אמרתי את זה, אני אגיד, אבל זה בעצם פותח פה סוגריים שקצת יוצאות מהנושא, תנועה אחת רצינית יש במדינת ישראל שכולנו צריכים ללמוד ממנה דוגמה איך עובדים, וזה התנועה האסלאמית היחידה שמה שנקרא יודעת מה היא רוצה ויודעת איך לעשות ופועלת בפעולה של כבר למעלה מ-15 שנה סיסטמטית ושיטתית לחינוך ולחיבור של הציבור שלה לירושלים, וזה אם זה סיפור של אל-אקצא וסכנה, ואם זה כל שבת שיש עשרות אוטובוסים של ערביי הנגב והגליל שמובאים לירושלים לטיול, קניות וביקור ותפילה בהר הבית, ואם זה כל הבנייה של דגמי כיפת הזהב בכל עיר ועיירה היום בארץ ישראל, ואם זה עכשיו אנחנו בעונת הקיץ, אז זה כל הקייטנות של הנוער שכולם באות ומגיעות להר הבית וכו' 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 וכו', וזה באמת רק בקציר הזה, כי זה בסופו של דבר באמת לא הנושא שלנו. אנחנו מכאן יוצאים ועולים, כן, אני חלק 20 ומשהו שנים מחיי גרתי כאן. יש כוונה להתרחב פה, יש רכישה בתים נוספים? לגבי נושא של התרחבות ורכישה, יש במרחק של כ-15 מטר מזרחית מאיתנו את נקודת הפריצה ממש שהזכרנו ודיברנו, יש שם שטח של כשני דונם ששייך היום היום נמצא בידיים של משרד הבינוי. לפני 16-17 שנה ניסו מה שנקרא להקים שם איזשהו מתחם אוהלים שישמשו כמגורים, אבל בימינו במדינת ישראל גם אוהל צריך רישיון, וכמובן שלא ניתן רישיון לדבר כזה בצורה כזאת סמוך לחומה. במקום זה נערכו שם חפירות ארכיאולוגיות שחשפו לנו חלק מהסיפור שדיברנו והזכרנו עליו בהתחלה במוזיאון רוקפלר, והיום במשרד הבינוי יש תוכנית שמשרד הבינוי מקדם בקצב שלו לבינוי של 30-40 יחידות דיור בנקודה הזאת. מעבר לזה, נושא של רכישות ודברים כאלה אולי עוד נרחיב בסוף, ודאי שכל דבר הכי קטן בירושלים מגיע עד לקודקוד העליון, קודם כל שלנו, ראש הממשלה, וזה לא תלוי לא בשר, לא במפכ"ל ולא באף אחד אחר. אנחנו מכאן עולים אל חצר משפחת ולרו, והיום אנחנו נתארח שם בעזרת השם אצל משפחת שמאי, חתנו של אחד מהעמיתים היסטוריים פה שנמצא, של ליפקין, לסיפורה של משפחת ולרו, משפחת הבנקאים העשירה של ירושלים בביתה, ואחר כך נמשיך אל חצר הנפש חיה, ואז נסיים בשתי הנקודות האלה את הסיפור של שכונות בפחותה, נוסיף כמובן תצפית על העיר העתיקה, ונצא לסיים בשער שכם. עמית מזכיר ואני מזכיר יחד איתו, אנחנו נבקש לנוע בלי פתיחת רווחים ובצורה מסודרת, כדי שלא נבזבז את הזמן על מציאה של אנשים. בית משפחת ולרו. משפחת גוגנהיים, אותה קרן גוגנהיים הידועה, ומוזיאון גוגנהיים הלאומי, שתורמת גם לדברים אחרים, ובין היתר גם לספורט לילדים בארץ ישראל, ונותנת תרומה שוויונית, מחד למגרש כאן לילדים ערבים, ותרומה נוספת באיזשהו מגרש נוסף באיזשהו בארץ לילדים יהודים. למה זה חשוב ואני מזכיר את זה? כי העובדה שבינינו לבין החומה אין אף בניין נוסף, אומרת שבעצם בחומה הזאת לא, ואנחנו מרגישים, אבל לפני שהוא ישלם שיפוץ הקומה השנייה ויכנס לגור שם במשפחה, כשהם יפתחו את החלונות שלהם הם יקבלו אוויר דיירקט, מה שנקרא, ישירות מהחרמון, כי מהחרמון ועד לחלון פה למעלה אין שום משהו שיעצור, לא חומת העיר העתיקה שנמוכה בקומה השנייה של הבית הזה, ואפילו לא בנייני הגבעה הצרפתית, ואפילו לא הר בעל חצור.
לכן אפשר להבין שהמיקום, בית במיקום הזה על הגבעה הצפונית של ירושלים, שפתוח לאור ולאוויר, ואוויר טוב ומצרך נדיר בתוך העיר העתיקה במאה ה-19, ואין פתרונות דיבור בטוח מזגני לכל הדברים האלה, הוא בית מאוד מאוד חשוב. אבל לפני כן ככה כמה מיליון משפחת ולרו. אם יש מישהו שלהגיד שחצי ירושלים הייתה שלו, זה לא קלישאה ולא הגזמה, זה חיים אהרון ולרו, תכף נגיע בעדיין. חיים אהרון ולרו הוא הדור השני למשפחת ולרו, האבא הראשון יעקב ולרו, שעולה לירושלים מטיפושטה, וכאן נתחיל באמצע המאה ה-19, עסקי חופנות ובנקאות, אז עוד אין בנק פועלים וכל שני אריסון ודברים אחרים, וצריכים אנשים נאמנים שיש להם בני משפחה, בסדר? בשביל שנבין איך זה עובד. ליעקב ולרו יש בן שיושב בקושטה, ויש לו בן דוד שיושב באירופה באחת מערי מוצא לים התיכון, וככה יכולים אנשים דרכם להביא, ויש לתוך המשפחה עם נאמנים, לתת לזה סכום כסף ולהגיד לו כנגד זה פתק תיתן לבן מישהו אחר בירושלים, תלך ותעביר לו. וכמובן עד היום תחום הבנקאות זה תחום שמעשיר את בעליו, ומי שאבל הופך את הדבר הזה מאימפריה זה בנו חיים אהרון ולרו, סמיון חיים אהרון ולרו, שבשנות ה-60 פחות או יותר לוקח את המושכות, מקבל את המושכות מהאביב והופך את זה באמת למעצמה. כשאתה מעצמה כספית, אז אתה הופך גם להיות מעצמת נדל"ן. כשאומר חצי ירושלים שלו, אז מעבר לבנק עצמו ששכן בבניין ברחוב דוד, רחוב דוד אותו רחוב שיורד משער יפו ישירות לכיוון הכותל וכולי, ובית שנמצא בין זה לבין בריכת המגדלים, בריכת חזקיהו, שאומנם לא נגישה היום לקהל, אבל היא נותנת גם אור ואוויר למי שגר בו בתים מסוכים אליהם. ומעבר לבתים מסוכים שהיינו, ומעבר לבית הזה שתכף ניגענו, מי מכם לא מכיר את צומת האיקסים, וגם את צומת יפו קינג'ה. לצומת יש ארבעה צדדים. שלושה מתוך ארבעת הפינות של צומת יפו קינג'ו שייבת למשפחת ולרו. גם החלק של מעיין השטות, גם החלק ממול איפה שם יש דן ספרים ואחרים, שמונת אבן ישראל שנכבד שם שהיא שכונה של משפחת ולרו, וגם מגדל הפעמון שנבנה קרקע ששייכת למשפחת ולרו. מי לא מכיר, זה תכלס אתם יכולים לא להכיר, אבל אחרי שבנו את הרכבת הקלה לקחו את מפרץ האוטובוסים של שוק מחנה יהודה, והיום בנו שם איזשהו מתקן כזה שיש, המפרץ הזה של האוטובוסים נקרא גם מפרץ ולרו. למה? גם הצד האומי היה שייך למשפחת ולרו. ואם נמשיך ונרחיק הלאה, זה עוד הלאה והלאה והלאה, אבל די נזכיר ככה בשביל הדוגמה, מי שנועלם יצטרך להיכנס לבית חולים הרצוג בבואכה הר ברכות בגבעת שאול, נראה שם בקיר התורמים על איזה שלט גדול יפה, כלומר, הקדשה והנצחה לשפחת ולרו, וזאת למה? וזאת כי הקרקע שעליה נבנה בית חולים הרצוג נתרם על ידי הבעלים משפחת ולרו, וזה באמת על דוגמה, מי שעוד רוצה להרחיב, ובאמת על משפחת ולרו אפשר להרחיב הרבה הרבה. יצא ספר. יצא ספר שנקרא משפחת ולרו, ספר שכתבו רות קארק מהמחלקה לאוגרפיה באוניברסיטה העברית, ואיתה יוסי לנג, זכרו לברכה, שהיה באמת חוקר מופלא. ספר שלם, הוצאת גפן, מי שמחפש, משפחת ולרו, והם מזכירים את הכל, והם מזכירים גם, לא, לא, והם מזכירים גם את הבית הזה. איך היא לא מתואר כמו משפחת רוטשילד? קודם כל היא לא בינלאומית כמו רוטשילד ירושלים, אנחנו מדברים על חצי ירושלים, רוטשילד חצי אירופה אולי הייתה שייכת להם, אז זה הבדל, אבל עוד פעם, זה מטופל, זה קצת קנה מידה אחר, בסדר? לקחת משפחה ששלטה בכל דירות אירופה, משפחה יהודית וכולי, אשכנזית גם אם תרצו, לא בטוח שזה הספוסה, לבין משפחה שהייתה באמת אצולת הממון הירושלמי, הנהגת העדה הספרדית, בסדר, מה שקשור לחבר קדישא ולקים חטפיסטה וכל הדברים האלה, חוץ מניהול עסקי הבנק, הם גם ניהלו את הדברים האלה. אז ככה שזה הכל בכל, אבל בירושלים, עוד פעם, עתיקי ירושלים ודאי, וגם הכל, אין מי שלא מכיר משפחת ולרו. לחיים אהרון ולרו היה בן בכור, שנקרא שלא במפתיע יעקב ולרו. הוא היה בנו הבכור, נקרא כבר על השם האבא. הבנים שלו, הם עבדו איתו, הם לא הצליחו אחר כך כשהשרביט עובר אליהם, מה שנקרא, להרחיב ולגדל את האימפריה משלל ושלל סיבות. אחת הסיבות
תכף ניגע בזה שיעקב עליו, אבל הבית הזה שאנחנו נמצאים בו, בית גדול, יפה, בנוי מחדש, בטר, הם לא קנו בית, הם בנו בית על קרקע שהם קנו, שתי קומות, שתי בורות מים כאן בתוך החצר כמובן, ארבעה חדרים פחות או יותר בכל קומה. הבית הזה היה ביתו של יעקב עליו הבן. הוא בנה אותו? הוא מממן, רוכש, כן, מביא מדריכל, בונים פה את הבית, בונים את הבית הזה בסוף המאה ה-19, ואנחנו לא יודעים לגמרי, כן, התגורר, לא התגורר, כמה התגורר, או שזה היה עוד נכס, סתם שהיה הרבה נכסים, אבל כנראה שכן, עבדנו בראשית שנות ה-20 של המאה ה-20 נאלץ למכור את הבית. ולמה הוא נאלץ למכור את הבית? וזה הזכרנו שהם לא מוצלחים כמו אבא שלהם, אז לא רק ההצלחה הכלכלית, יעקב עליו היה אדם חולני מאוד מאוד, ונצרף לטיפולים לא זולים באירופה. כי אז כן, היום סייר טיפול בפנים מחוץ לארץ עולה הון, וגם כשאתה עשיר כמו ולרו, אתה צריך בשלב מסוים להתחיל לממש את נכסיך כדי לממן את זה, ואנחנו יודעים את זה בוודאות שזו הסיבה שהוא בא בגללה מוכר את הבית, ומוכר את הבית בראשית שנות ה-20 של יום ה-20 במשפחה ערבית נוצרית, שמעולם לא קוראה אותה משפחה ערבית נוצרית, מזכירה את הבית למשפחת קרש. משפחת קרש היא המשפחה של נאזם, שהיא משפחה ותיקה בשכונה. משפחה ערבית מוסלמית מאוד ותיקה בשכונה הזאת. כבר באותה תקופה שדיברנו והחברנו על המילים, לא מעט עסקים ושכנים של משפחת קרש, היהודים היו, מה שנקרא, בתולדות, תמיד בגבולות רושמים את השכן של זה ושל זה ושל זה. המשפחה הזאת מופיעה כמה וכמה פעמים במסמכים, הזכרתי בית הדין השרעי, שנכסים שגבולותיהם הם משפחתו של ככה וככה קרש מזכיר בהמות המסע, וככה וככה קרש עושה הרוקפים, וככה וככה כל אחד המקצוע שלו, והם מזכירים את זה בעצם לסבא ולסבתא של מה זה שראינו כאן למעלה. בשנות ה-80, לפני כ-30 שנה, יהודים מארצות הברית, קונה, משפחה עובדית מארצות הברית, קונה את הבית הזה, את משפחת ולרו, מאותה משפחה ערבית נוצרית שקנתה אותו מוולרו, ומובן לא קונה אותו, אבל כשהיא קונה אותו, היא קונה אותו בעצם עם סוג של, אני ארחיב פה באמת בקצרה לסיפור, עם סוג של משהו בתוך הזה, זה דייר מוגן. זה דייר מוגן, כל קנה את הדייר, לא נרחיב, אבל כל מי שמכם עושה היום חוזים, יראה שדבר ראשון רושמים שזה לא יחול פה מלמד הדייר, אומר שלדמי מפתח, מה שכן לכם תכירו את המושג, בעל הבית לא יכול לפנות את אותו דייר מוגן, הוא יכול לרכוש ממנו בכסף מלא את זכויות הדיור, ואומר לקנות את הבית שלך אצלך בדמי מפתח, או הוא יכול לחכות שהפריץ ימות, זאת אומרת שאותו דייר מוגן ימות. הגנת דייר עוברת בעיקרון בירושה רק פעם אחת, ולכן צריך לחכות עד שהבנים של אותו דייר מוגן ימות. במקרה הזה זה מה שעשו, זה רכשו בית בשנות ה-80 וחיכו עד ל-2003, שאז מתו ההורים של מאזן פה, שהם הדור השני כבר לאותו דייר מוגן. אחרי שמתה האמא, הלכו לבית משפט, התחילו את זה, ואז עשתה משפחת קרש, צדדים משפטי, שבסך הכל כל אחד יכול לעשות בית משפט מה שהוא רוצה, והצליחו לקבל בית משפט עוד דור אחד לדיירות המוגנת. ואז בעצם עמדה בפני אותה משפחה לבית בעלת הבית, בעיה כזאת. יש להם דיירים מוגנים בבית, הצעיר ביניהם בין 30 וקצת, המבוגר ביניהם זה שפה המצאה קצת למעלה, עכשיו בין 50 ומשהו. לחכות שהם ימותו עכשיו זה עוד 70, כ- 70 שנה, זה הרבה מאוד זמן בשביל לא לראות כמעט 100 שנה את הנכס שלך, ואז אמרו לאופציה השנייה, האופציה הביאית, היא לקנות. לפצות, לקנות, לקנות את אותם סביבי דיור. מאותו דייר מוגן, וזה מה שעושים, הולכים משניים, משתוך שלושת האחים פה, פעם שניים שגרו בחלקים האלה של הבית, ורוכשים מהם בכסף מלא, בזכויות הדיור בבית. לא רק שקונים מהם בעשרות אלפי דולרים את הבית, שהוא בעצם בית של אותה משפחה שכבר קנתה אותו, אלא מוסיפים להם עוד כמה אלפי דולרים כנגד הריהוט שמצופה שהם ישבו בבית. כולנו יודעים שאם בשנת 2004, 5, 6, 7, ערבים, למכור את ביתו ליהודי, אז בזה הוא בעצם מכריז צו סיום חייה. ולכן הדרך היחידה לעשות את זה היא לתת להם את היכולת לעזוב בלי לרכוש, אחר כך גם לבוא, וזה מה שקורה לפני 5 שנים, קיץ לפני 5 שנים בדיוק, נכנסים לילה אחד המשפחה הזאת נוסעת לאיזשהו אירוע חתונה, כבר במקביל יש להם דירה באיסטנבול, ונכנסים אל הבית. באותו לילה, כמה שעות מאוחר יותר, יבוא אותו מוכר של הזה, יפרוס כמה סליחות סדר פה לפני הדלת, וישכב כמה ימים וכמה לילות, בטענה שגזלו אותי, גזלו אותי, גזלו אותי.
לא יכול לשדר, כן, וואלה, אני אשיר, קיבלתי ככה וככה וככה. אבל חוץ מכמה אנרכיסטים, גוי, שבאו ככה לאיזה יום יומיים להיות איתו הרחוב, והרחוב הזה יודע להיות עצבני כשהוא רוצה, לא עשה כלום. אז הלכתי, דיברתי פה על השכנים, מכירים אותם. מה, למה כאילו, ואז אמרו לי, אנחנו לא יודעים שזה הצגה, שלא יודעים שהוא מחר. אם באמת הם חושבים שהם יודעים וישנו אותו, אז היה פוססו לסמכות. אבל בגלל שהם יודעים שהוא משחק אותה, אז הם לא הולכים להיות הפריים שלו. ולפני 5 שנים, בעצם נכנסים פה יהודים לפני הודעה המתחם. עכשיו צריך להבין, המתחם כמו שאתה אומר, היה צריך לעבור שיפוץ רציני מאוד, אז כיום, משפחה אחת, משפחת שמאי שאנחנו מתארחים בביתה, היא גרה פה, כשצריך להבין שבשנתיים בערך האחרונות, היא גרה לא במה שאנחנו רואים פה, אלא בחדר קטן, אולי 30, אולי 30 מטר מרובע, בקומת המרתף של הבית, והיום יש מולי נקרא של השניים, שלושה חדרים האלה, זה כמו דרגור בצורת האולם הכי גדול שיש, אבל עכשיו מתקיים, כמו שאתם רואים את החומרים בחוץ, הליך של שיפוץ לחלק העליון, תוכל לקרוא לסוד משפחה, יש כאן עוד יחידה אחת במשפחה נוספת, ויש לנו פה את מאזן, שהוא כל 5 שנים האלה שכן פה של ההתיישבות, ואז לפי המצב רוח שלו, הוא מוקם ככה, הוא מוקם אחרת. פרויקט שעשה איתו ארגון בצלם, יחד עם אותו נגרניאן הבריטי, לפני 3 שנים, אם אני טועה, חילק מצלמות לכל מיני ערבים, פלסטינים, מוסלמים, שתמצאו את כולם באזורים מוקדי חיכוך. אחד מאותם צלמים היה הבן הקטן של מאזן, ואני לא יודע אם זה נמצא עדיין היום, אבל אפשר לחפש את זה, זה היה באתר של הגרדיאן, פרויקט של 6 מצלמות או משהו כזה, וככה רואים צילומים איך הוא מצלם את החוויות שלו. אני צריך לקחת הכל לרבות מגבל, אבל זה עדיין, אני חושב שזה כן מעניין. זה גם קצת חשוב לראות את הנקודת מבט השנייה, וזה פה מקום באמת שסופקה ההזדמנות הזאת לראות את הדברים, כולל צילומים של אירועים שנערכו פה בראש השנה, או כאלה שה... הציבור הדתי שנמצא פה לא מצלם, וככה אפילו יש להם סרט וידאו של תפילות ראש השנה או קידושים בשבתות ודברים אחרים שנעשו כאן. זהו, בסך הכל, שניהם אחרו, הוא מה זה כאן, אין לו אינטרס למכור. בסדר, בסך הכל בן אדם שהוא חי מקצבאות, היה עשית לשם, עכשיו בקר השתחרר, יש ביטוח לאומי, יש אישה וילדים שעובדים בפרנסים, יש לו איזה נכס חנות שהוא מזכיר וגם בן הוא מקבל. בסך הכל אדם שלא עובד, זה משפיע גם על זה, לא יודע על החמוד, אבל אין לו אינטרס, מה שקרה, אין לו צורך כלכלי כל כך, בסך הכל הוא חי כאן בבית, בבית הוא לא צריך לשלם יותר מדי, כי זה בית שהוא נמצא במפתח מבחינתו, המחיר שמשלם דייר מוגן מבעל הבית זה מחיר היסטורי, שנקבע אז טרום התקופה, כפי שנקרא ב-67, לפי המחירי שכירות בתקופה הירדנית, למחירים מגוחכים שמגיעים לפעמים לאפילו לא ל3 ספרות, לעשרות שקלים לחודש מגורים. יש במה שנקרא אחת השיטות לפעמים לנסות לגרום לאותם דיירים שלא לשלם מהשכירות ואז להפעיל למגנם הוצאה לפועל, אבל צריך להבין שהערבים הם אמנם עם אחר, אבל מטומטמים הם לא. הם גם יודעים טוב מאוד שיש להם אינטרס בעניין לשלם את אותם דמי שכירות באמצעות עורכי דין והכל להקפיד על התשלומים בזמן כדי לא להתגרר לאירוע מיותר לכאורה מבחינתם, או אפילו מתלבט של הוצאה לפועל בגלל שלא שילמת 1,000-2,000 שקל לשנה על דירה בעיר העתיקה. אז זהו, זה הסיפור ככה באמת בקצרה הזה של משפחת ולרו. זה באמת נקודה אחת לדוגמה. כשנצא פה, תסתכלו על בניין מימון בית הנצח, בניין שבית שבו גרות היום 2 משפחות יהודיות, ולא מכירים את הרקע ההיסטורי שלו. ואנחנו מכאן נרד במקום שנקרא הצריח האדום. נחלוף, אתם תראו מצד שמאל שלכם סוג של חנות מחשבים, משהו כזה, שייח חאלד מוגרבי, שהתפרסם לאחרונה בעיקר בערוץ 10 עם הטפות ההסתה שלו בהר הבית, וזו אחד השכנים כאן ברחוב. נעצר, עכשיו הוא משוחרר, הייתי פה היום ככה כשהסתובבתי כלפני, ואנחנו נלך לכיוון חצר שמגיע בקרוב לחצר הנפש חיה, כאילו העממי הרודח ובן צורי, מה זה זה ומה זה זה, נספר ש... אז מי כתוב שם, אני חושב בין דולגין? עמית מזכיר שוב פעם, ובצדק, לשמור על הנפש מימין לו. יש, רואים את הדגל שם. אני חושב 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 את הדגל שם.
צריך חלמן של הדור מציון. טוב, חברים, אנחנו לא נתחיל... לא נתחיל בתצפית שלנו. אתם יכולים לשבת. מתאחרת לה. ברוכים הבאים. כמו שאמרתי, הבית נקרא מתונה בית לאומי, אבל בעצם צריך להיקרא חצה הנפש חיה. דיברנו והזכרנו הרבה מאוד התיישבות יהודית ונוכחות המסגים כאלה ואחרים. הזכרנו גם התיישבות מוסדית, וכאן אני רוצה לחזור ולהזכיר שניים מגדולי רבני פולין, כאן תמונה של אחד, אולי בלילה קצת יעבוד, רבי יהושע מקוטנה, שמגיע לכאן לארץ עם חתנו רבי חיים אלעזר בקס, שדיבר ספר שנקרא נפש חיה, ומכאן אותו תמונה נפש חיה שאנחנו רואים. שני התלמידי חתנים האלה, מגיעים לישראל לביקור בארץ בקיץ שנת 1886, דף ריש מ"ו, והם עושים בביקור הזה, בעצם זה ביקור כדי לחזק ולקדם את הקהילה החסידית בארץ ישראל. כי אם עד עכשיו דיברנו רבות ובצדק רב על אותם תלמידי הגר"א מייסדי הקהילה האשכנזית בירושלים, הם מייסדי הכולל הפרושי, הקהילה הפרושית, בסדר? או בעברית, או בעברית, אנחנו צריכים לקרוא להם מסנוגדים, הם מתנגדים לחסידות. הרי שהרבנים של פולין, רבי יהושע מקוטנה ורבי אלעזר וקס, נגיד כולל ורשה, כולל ורשה היה הכולל החסידי, בסדר? ואם יש לנו הרבה מאוד חלוקות לכוללים כאלה ואחרים, יש שני חלוקות יסוד בסיסיות בציבור האשכנזי בשלוש שנים האחרונות. חסידים, אותם שולחים לדרכו של הבעל שם טוב, והמפלגים, המתנגדים לחסידות, אותם שולחים לדרכו של הגאון רבי אליהו מווילנה. והם, מה שנקרא, בשנת השנות ה-80 של המאה ה-19, עושים איסוף של הרבה מאוד מקורות מימון תקציבים, תרומות מקופות רבי מאיר בעל הנס בפולין ודברים נוספים, כסף, כדי לקדם את עניי הכולל, כולל ורשה בירושלים. והם מגיעים לפה, כמו שאמרנו, בקיץ תף יש מ"ו 1886. כשהם מגיעים לפה, יש להם ויכוח מאוד מאוד קשה ונוקב עם בני הקהילה החסידית בירושלים, אותה קהילת כולל ורשה, וויכוח כל כך קשה ונוקב עם המונים ועם בני הכולל, שבסופו של דבר, ברגע שהם חוזרים מפטרים הרבנים, שצריך להבין שהם הנשיאים, בסדר, של הקהילה, אין מה לעשות, הם יושבים אמנם באירופה בדרך כלל או בחוץ לארץ, אבל הם אלה שיש להם את הסמכות התורנית, הרבנית, ההנהגתית, והם אלה שנותנים בעצם את כל הגושפנקה לתום. הם מפטרים את ממונה כולל ורשה בגלל אותו סיסוק, בגלל אותה מחלוקת. רבי חיים אלעזר וקס, שבכסף הלא מועט שהם אספו למען הקהילה החסידית בירושלים ובארץ ישראל, אגב בכלל, צריכים להשקיע בפירות, כמו שקראתי, שקראו לאורך ימים ושנים, ולא להוציא את זה על כסף לאוכל במכולת עכשיו. חושבים, יהודי ירושלים, שמצבם הכלכלי כנראה לא היה עוד מהיר, שעדיף לקחת כל לירה וכל שקל כדי לשפר את מצבם עכשיו, ולא לעשות את מה שחשבו בזה רב חיים אלעזר וקס, שצריך להשקיע את זה לדורות, בסדר? מה הם עושים? בגלל השעה, אבל הם קונים פרדסי אתרוגים באזור של טבריה וכפר חיטים, ורב חיים אלעזר וקס מקדם מאוד מאוד את כל מה שקשור של רכישה באירופה, דווקא של אתרוגי ארץ ישראל, כדי להסתייע ליהודים, והם קונים בתים לטובת הכולל, כי בתים, מה שנקרא, זה מחזיק עניין עולם, ואיפה הם קונים את הבתים האלה? בשכונה שלנו, שכונת ברכותא, אחד הבתים האלה הם
הוא הבית הזה שאנחנו מצאים בו. גם היה מה שנקרא נכתב גם בעיתונות באותם ימים. ביד צדיקים לעיר עושה רושם, השבוע הזה נקנה על ידי האורחים הנכבדים הכהונים חצר אחד בתוככי ירושלים בשכונת שער האריה, צפונה להר הבית, אשר 16 בתים בו, והם כותבים מה המחיר, והם רוצים לקנותות וכו' וכו'. ושהם מתלבטים, טרם החליטו בדעתם מה יהיה משפט הבתים. אם לתיתם אך לדירה לזמן חינם, או לתיתם לצמיתות בתשלומים של דמי דירה במשך שנות מספר. האם לתת אותם בשנתיים, שלוש לדיור לעניים בלי כסף, או להפך להזכיר אותם, ובכסף שייכנס, ייכנס כסף לטובת הכיפה של הקהילה של הכולל, וככה הם יעשו. עכשיו, למה הם קונים דווקא פה? כותב הזה יעקב קודמן, שהיה אחד העיתונאים בירושלים באותה תקופה, בהיות החלק הצפוני מהעיר הנקרא בפרוטה בלתי מיושב מערבים, גמרו עומר לקנות חצרים אחדים ברוב ההוא ולהושיב במו בני כוללם חליפות אחת לשלוש או לחמש שנים, וככה יהיה התועלת פי אלף, כי יוכלו במחיר קטן לקנות הרבה והמחיר לא יעלה, ובני ישראל לא ישבו צפופים בעת חלקי העיר. וככה הם עושים, ואז הוא מפרט, ויקנו חצר גדול ועוד שלושה חצרים קטנים כולם בבחוטה, וכמה המחיר וכו' וכו', וככה זה מדווח ומיוסד הלאה. תוך כדי הביקור שלו, הוויכוח הזה מקבל ככה חזית פומבית, כשבשבת פרשת פנחס, בקיץ 86, הרב וקס בבית כנסת שנקרא בית מאיר, בית הכנסת של בתי מחסה, הוא נותן דרשה לשבת. אז הוא מתחיל עם דברי אגדה ומשלים וכל הדברים, אבל הוא ממשיך לדברי תוכחה, איך הוא בעצם מבטא את התסכול שלו, אותם תלמידים שלו, קהילת בני כולל ורשה, שסרבו לזה. ואז הוא אומר, הסכמתי לדרוש וכולי, רק בשביל להגיד דברי תוכחה את דבריי בני כולל ורשה. והוא כותב, אני לא אקריא את כל הדברים, אבל הוא אומר שהוא חושב עליהם רק לטובה, וברוך השם עלתה בידו לקנות חצרים בשכונת שער האריה וכל הדברים. והוא כותב, מה שהם אומרים לו כל הזמן, אתם אומרים לי רק הב, תנו לנו עכשיו כסף לאכול וכסף לזה, ולא תרצו לעבוד, ולא תרצו לעבוד על דעת האדמה, רק חלוקה וחלוקה וחלוקה. כל הזמן ממש הוא נכנס בהם ככה, לא נקריא את כל הדברים, אבל ככה הוא בעצם מפרט ופותח את אותו פולמוס שהוא מנהל, כמו שהזכרנו, כשהוא חוזר לפולין, אחר כך הוא גם מפטר את אותם הממונים. אני אפתח רק שנייה אחת סוגריים, ואזכיר דבר חשוב מאוד נוסף שהם עשו באותו ביקור, הם מייסדים את המוסד החינוכי המרכזי לקהילה החסידית, שזה תלמוד תורה וישיבה ובית התפשיט חיי עולם, שנמצא ברחוב שנקרא היום חלדיה, זה נקרא רחוב חברון, באמצע הרחוב מול בית הדת המערבי, מי שמכיר. היום יש שם ישיבה שנקראת שובן. צריך להבין, עד 1886 אין מוסד חינוכי מרכזי לעדה החסידית. לפרושים, למסנגדים, יש כבר שנים, בערך 30 שנה, ישיבת אפרים שנמצאת במתחם החורבה, ולחסידים אין, יש כל מיני מלמדים פרטיים, חדר פה, חדר שם, דברים קטנים, הדבר המשמעותי הזה. בשנת 1889, שלוש שנים אחרי הביקור ההוא, שהוא חזר בפולין, ובאים לזרפי הסרטה, ובאים בעיירה קאלי שבפולין, שאליה הוא חוזר לשמש ברבנות. ואז הסיפור שלנו משיך ונהיה מעניין. בשנת 1900, 11 שנים אחר פטירתו, בבית הדין השרעי בחברון, בסדר, אם עד היום הזכרנו, עד עכשיו הזכרנו בבית הדין השרעי, התכוונו לזה שישב כאן במחכמה בתוך העיר העתיקה, עכשיו אנחנו מרחיקים דרום עד לחברון, ובאים לשם כמה אנשים, ואחד מהם מציג את עצמו בתור חיים אלעזר וקס, והוא עושה הקדש ומקדיש את נכסיו בירושלים העתיקה בשכונת בפרוטה לטובת כולל ורשה. ככה כתוב הנכס ישר השם ורשה, יחד עם שאר נכסיו של חיים אלעזר וקס, ויש ככה את בית הדין השרעי, מה שרושמים, חכם לייזר בן אברהם בן יצחק מהדת האשכנזים, נתין רוסיה שזוהה וכו' וכו', הצהיר מרצונו הטוב שהוא מקדיש ונותן לצדקה מה ששייך לו וכו', והכל יהיה לכולל ורשה וכו'. למה הכולל עושה את זה? לא בגלל שהם היו גנבים את הדם, אלא בגלל שאם היה נודע לשלטון העות'מאני שאותו בעל נכסים נפטר ובעצם הנכסים שלו עוברים ירושה, אז חוקי הירושה היו אומרים שכמעט הכל הולך לשלטון. ולכן מה שנוצר לנו פה בתקופה העות'מאנית, גם בקהילה היהודית וגם בקהילה המוסלמית, זה העניין הזה שכל בן אדם שיש לו נכס הוא
מקדיש אותו, הופך אותו לווקף, להקדש, הוא לא מוריש, למי הוא מקדיש? הוא מקדיש אותו כהקדש, שפירותיו כמובן ילכו לטובת הנהנים המיידים, לטובת אותם ילדיו, אם הוא יקבלו, אז כמובן הקהילה הקרובה היא הרבה, לא בשום פנים באופן מה שנקרא, לא עושים ירושה כדי לא לתת לסיפור הזה לקרות. וככה הנכס בעצם נהפך פה להיקרא הנכס של כולל ורשה, ככה הוא רשום וככה ידוע גם בקרב בני ירושלים וגם בקרב אחרים שזהו הנכס של כולל ורשה. ועכשיו אני רוצה לעשות, אחרי שדיברתי ככה כל כך הרבה ולא השמענו שום דבר, לעצור איזשהו רגע אחד לדקה שתיים ולהשמיע דרך רפאה השם איזשהו שיר שיוביל אותנו לפרק הבא בסיפור הזה. וכמובן שיר ירושלים של ברזל של מאיר אריאל. מאיר אריאל הוא לא סתם יוצר ישראלי, מאיר אריאל הוא אחד מאותם לוחמים של חטיבה 55, חטיבת הצנחנים מילואים ששחררה את ירושלים העתיקה. אבל מאיר אריאל לא היה שם לבד. אני רוצה לקרוא מה שכותב חבר שלו, שכותב: בוקר יום רביעי כ"ח באייר, הייתה זו שעתנו היפה ביותר, שעה שבה שכחנו לרגע את חברנו לנשק שמצדם אל לב ליבה של האומה, אל הכותל המערבי ששחררנו ברגעים אלו נבלע לפני שעתיים ושעה ורגע, שעה שבה נעלמו במחי יד כאבי פצע טרי ועודם חוסר שינה כרונית, כובד מסע ניגר על פנים, שעה של התרוממות הרוח, שעה של שחרור והשתחררות. האזור, שבעי שנים ודמעות, כובשים ומבקשים ורטט עובר בבשרך. דתיים שבינינו מניחים יד תפילין, חלקם מזילים דמעות אמת על לחיים ומפרות. גדולה החוויה, ההיסטוריה מעימה בפעמוני המצלצלים בדין דם ובבשרך. הגאות, הרבורת קצת נשאר ואיתו שופר ותוקע המגד. מבלי להאמין ולכפור, מצמיד עם חשפתיים בקרן העיל המפוספסת, ומבלי שאומנת לכך קודם, אתה תוקע ומרגיש כי אתה שותף לגאולה. לרגע גדול שאינו חוזר לעולם. וככה כותב באותה שנה, ממש כמה ימים בשחרור העיר, אותו לוחם בשם דוד ידיד, שבשנת 2001 כבר עורך דין מצליח, ואימו הולכת לבית עולמה, והוא ככה פותח את תיקי המסמכים שלה, והוא מגלה שהיא מחזיקה את תיק המסמכים של סבתא שלה, סבתא של אמא שלו, והוא רואה הסבתא הזאת היא לא סתם סבתא, אלא היא ביתו של אותו חיים אלעזר וקס. והוא רואה שהיא לא סתם ביתו, אלא שהיא גם החזיקה את תיקי הקושנים שלו. והוא כעורך דין שמתעסק בנדל"ן, מבין את זה, ויודע שיש לו צילומים, העתקים, פתקים אומנם, של קושנים, של בתים בירושלים. אין לו כמובן מושג בטלפון. הוא מנסה, מה שיקרה, לפנות לטאבו, אבל הטאבו בירושלים נשרף בשנת 1940, אז הוא מפעיל את קשריו ופונה לשגריר ישראל בטורקיה. ומשיג את העתקים מהטאבו בטורקיה, וככה הוא מצליח לאתר שאחד הנכסים האלה זה אותו בניין שכולם מכירים ויודעים כאילו שייך לכל ורשה, בעצם הוא שייך ורשום על שם הסבא, על שם האבא של הסבתא, אבא שלו, ופונה לבית המשפט.
משפט בישראל, מנהל הליך משפטי, ואחרי כמה שנים ואחרי שנתיים בערך הוא מקבל פסק של בית משפט שאכן הנכס עובר לחזקתו. עוד לפני כן, ב-1999 נכנסות למקום, המקום כל השנים על ידי אפוטרופוס, בגלל שהוא היה נכס יהודי, לא משנה אם זה כולל ורשה או חיים היה זרבק, אפוטרופוס מזכיר אותו בשנות ה-80 ליהודי בשם יורי הראל, ומכאן דבק בו הכינוי של הבית בית יורי. מאוחר יותר יורי עוזב כאן, ובשנת 99 נכנסות לגור כאן בחצר 4 משפחות אחרות. היום המשפחות 3, ובעזרת השם כשתסתיים השיפוץ של המשרד שלנו בגבה אנחנו עומדים לחזור שוב פעם להיות 4. זה ככה הסיפור, עוד סיפור אחד לדוגמה של אותה של חצר אחת מהחצרות בירושלים העתיקה בשכונת בפחותה. אנחנו בגלל השעה כבר מוכרת לא נלך לבית הצלם, היינו שם גם בפעם הקודמת, וגם בזאת שמגיעים שם כמובן פעם רבות נוספות, מה שכן אנחנו יכולים כן לצפות מכאן כמובן למזרח ולדרום. נקודה אחת חשובה שאפשר לראות זה בכיוון שאני עומד, בכיוון שאני מצביע עליו הלאה בקו הישר שלי, המסגד העגול עם הסטיקלייטים הירוקים, זה הצריח של המסגד שנמצא בפינה של שער הריות עם שער השבטים. חשוב לנו בהקשר הזה כי הוא בעצם הפינה הדרום-מזרחית של אותו רובע בפחותה. אנחנו את הקצה המערבי רואים בגלל שפה יש התגברות ואחרי זה יורד הגיא, אבל אותו רחוב הגיא שמוביל משער שם המגירים הוא הגבול המערבי של השכונה, כמו שאמרנו, והגבול המזרחי זה נמשך כמובן עד לחומה. אנחנו רואים מכאן עוד כמובן את רכב לראות במרכז צריח של הכנסייה הרוסית, מימין אפשר לראות מואר ככה דגל ישראל לראש הר הזיתים עם 9 משפחות, מימין אפשר לראות לראש הכתם השחור של בית הקברות, אפשר לראות את מלון 7 הקשתות, מלון אינטרקונטיננטל, שמה שחשוב לגביו ולזכור ששם בשנת 1964, 3 שנים לפני שחרור ירושלים, 3 שנים לפני מלחמת ששת הימים שהזכרנו וזה, מוקם הארגון לשחרור ולא סתם בוחרים אחמד שוקיירי ויאסר ערפאת ושאר הצדיקים לעשות את זה דווקא שם, אלא דווקא הם מחפשים לעשות את זה כן בירושלים. אנחנו יכולים לראות את המון סדר עם כיפת הזהב כמובן של הר הבית מאחורי הכיפה השחורה של מסגד אל-אקצא. הצריח הקרוב אלינו פה עם הסטיקלייטים הירוקים, שוב פעם, זה הפינה הצפונית של הכותל הצפוני, של הכותל המערבי סליחה, והכיוון שלו תחומים. אפשר לראות את הרכס באופן של רכס ארמון הנציב, את פסי האורות של הטיילת, אפשר לראות את הרובע היהודי, אם זה ישיבת הכותל שמוארת ככה בצד שמאל, וכמובן כיפת החורבה שמוארת בצהוב לבן, את כנסיית הדור מציון שבהר ציון כבר מחוץ לעיר העתיקה, וככה הגבוהים יותר או אחרים יוכלו לראות גם את המצודה עם שלושת הדגלים של מגדל דוד שער יפו, ואפשר לראות גם את מלון לאונרדו פלאז'ה שהחלק העליון שלו מציץ זהו, אנחנו נכאן נצא חזרה דרך שער הפרחים לכיוון שער שכם. אפשר להתפלל ערבית פה מי שרוצה ודאי, מי שרוצה לחסן שם. איזה אורות? יש שם אורות, זה מורגל עם אורות. מורגל עם אורות? חורבה. הכיפה הלבנה הצהובה זה כיפת בית החורבה. אפשר לראות עוד כמה רגעים. מי שרוצה, עולה.